אז ערב טוב לכולם. אני אציג את עצמי, שמי שרון זיו בהימן, פסיכולוגית קלינית, חברת סגל באקדמית תל אביב-יפו, מנהלת מכון מפרשים לחקר והוראת הפסיכותרפיה. אנחנו לקראת סיומו של השבוע השישי למצב המלחמה שבו אנחנו שבויים מאז השבת השחורה, ובשבועות האלה ניסינו כאן במפרשים לייצר איזשהו מרחב שיח, מרחב למידה, מרחב של יכולת לחשוב, להחיות, לרענן, ללמוד כלים שיכולים לעזור לנו להתמודד עם המצב ובאמת ככה להביא זוויות מרובות. אנחנו יודעים שלכאורה אנחנו באותו מצב, אבל כל אחד יש לו את ההתמודדויות שלו, ויש בינינו אנשים שנפגעו במעגל ראשון ושני, יש אנשים ש מחוץ לביתם, יש כאלה שהבן או הבן זוג או החתן או האחיין כרגע בעזה, יש מעגלים שונים של שכול ופגיעה, וגם אנחנו כקהילה מקצועית, כל אחד יש לו את החיים שלו כמובן בתוך המצב הזה, ורבים מאיתנו יצאו משגרת העבודה שלהם אל מלונות, אל אנשים שצריכים עזרה מסוגים שונים, ואנחנו מנסים לתת מענה לכל נקרא לזה לכל המעגלים והנדבכים, ילדים והורים, חיילים, אנשים שנפגעו במעגל ראשון, חטופים, איך עובדים במצב טראומה ראשוני, אבל ואובדן, לתת לגישות שונות. וחשבנו היום במסגרת החתירה שלנו והמשימה שלנו לייצר באמת ריבוי של גישות, ריבוי של מחשבות, חשבנו שחשוב לתת בתוך המרחב הזה ביטוי למה קורה לאנשים זקנים, מה קורה להזדקנות, מה קורה למשפחות מבוגרות ביישובי העוטף שגורשו מבתי, לא גורשו, שעברו את הטבח הזה ונמצא מפונות כרגע מבתיהם. יש לנו אנשים זקנים שהם חטופים ושהם פצועים ושנרצחו ושהגנו ושמרו, ויש גם אנשים שהם מבוגרים זקנים היום בבתיהם ולא במעגל ראשון, אפילו לא שני, אבל מה המשמעות של לחוות את הטראומה הלאומית הזאת כשאתה בגיל מבוגר, מה זה עושה. אז לדוקטור ניצה ירום היקרה ופרופסור גילי גולדצווייג ולי יש ככה פרויקט של לעשות אירועים מקצועיים שקשורים לזקנה. היו לנו כמה תוכניות השנה, אבל הכל השתנה כמו שאתם יודעים, ובמסגרת המרחב למידה הזה שאנחנו מייצרים פה חשבנו שחשוב יהיה לתת קול גם למה קורה לאוכלוסייה המבוגרת, לזקנים תחת המצב הזה, וביחד עם הפאנל של המומחים המכובד שיש לנו כאן היום, עם ליאורה, דניאלה, ניצה, כפיר ושרון, ככה עלה השם הזה, הוא בעיניי מרגש, משמעותי, כשהמבצר נופל על זקנה והזדקנות בצל אירועי השבת השחורה, או בצל טבח מה קורה במצב הזה. ובאמת יהיה לנו הערב ככה אפשרות לשמוע על החוויה של להיות זקן בתוך המצב הזה ממגוון כיוונים. דוקטור ליאורה ברטור תציג את סקירה של המשמעויות המרכזיות של זוועות השבת השחורה לאוכלוסייה הזקנה. לאחר מכן דוקטור שרון אבידור תשתף אותנו מההתנסות שלה לגבי הקשיים וההתמודדות של האוכלוסייה הזקנה בעוטף. דוקטור כפיר יפרח יציג את המודל שאיתו עובד, עושר בעולם עוין וגמישות פסיכולוגית במצבי מצוקה ובזקנה. דוקטור דניאלה אייזנברג שפרן תציג את המפגש הקליני עם טראומה ואובדן בזקנה שמתרחשים אתה, ותסיים את הערב דוקטור ניצה ירום, ושתציע מבט חווייתי על החוויה הסובייקטיבית של זקנה, הזדקנות, כאדם וכאשת מקצוע בעת הזו.
אז יש לנו שעה וחצי, הדוברים ככה לא יאריכו מאוד, אבל ננסה לתת את כל החלקים של החוויה הזאת. אנחנו מקליטים את הערב, נשלח את ההקלטה, אחרי שהמרצים יאשרו בלינק, אתם יכולים לרשום את האימייל שלכם כדי שנוכל לשלוח לכם, כי אנחנו לא מנהלים רישום, אחרת אין לנו איך לעשות את זה. נקווה שיהיה ערב רגוע ולא יהיו אזעקות. אם יהיו אזעקות, אל תהססו, רוצו לממ"ד ואנחנו נחכה. מישהו רק תכתבו בצ'אט אזעקה, ונדע שצריך לחכות. אז נקווה אבל שיהיה ערב רגוע. ואני עוקבת בצ'אט אחרי שאלות ובעיות ומחשבות, ומטווחת אותם אל המרצים. אז אנחנו נפתח עם דוקטור ליאורה ברטור, שהיא פסיכולוגית קלינית, חברת ההנהלה של האגודה הישראלית לגרנטולוגיה, וליאורה היא, אני חושבת, אני לא אגזים, אני אגיד המומחית. היום שהיא הדמות המובילה את עולם הפסיכולוגיה של הזקנה, פסיכותרפיה בזקנה לאורך שנים, והייתה, כמעט אין מיזם שקשור לפסיכולוגיה של הזקנה בארץ, תוכנית ברופין, מכון צמתים, בטח שכחתי ואני לא אומרת את כל הדברים, אבל כל המגוון העשיר הזה והדורות הצעירים יותר שעוסקים היום בפסיכולוגיה של הזקנה הם הרבה הרבה בזכות ההשקיה המתמשכת שלך ליאורה, אז תודה רבה ונעבור אלייך. אוקיי, תודה שרון. אני קודם כל רוצה להודות לך שרון באופן אישי ולכל הצוות במפרשים שאני חושבת שאתם משמשים כמעט כל ערב, נכון, מהשביעי לאוקטובר, כיפת ברזל פסיכולוגית. תודה. אז כל הכבוד על ההחזקה. תודה. זה באמת מאפשר לשמור על חיבור, לשתף, לקבל תמיכה. זה מאוד מאוד חשוב לנו בימים האלה. תודה. הערב הוא עמוס, יש לנו חמישה דוברים, לכל אחד מאיתנו מוקצבות 15 דקות בלבד, אני מקווה שאני אעמוד בזה, אז תודה באמת לכל הצופים והמאזינים ואני אתחיל. אז הכותרת של הערב היא ביתי כבר אינו מבצרי, אני חושבת שזה ביטוי כואב לתחושה שאני יכולה להעיז ולומר שהיא משותפת לכולנו. זאת בוודאי המציאות של משפחות הנרצחים, של משפחות החיילים, של משפחות החטופים, של כל יושבי העוטף, שהבתים שלהם נבזזו, נשרפו, נהרסו. היא ללא ספק עוצמתית מאוד אצל החטופים, אי שם במעמקי עזה, וכולנו מקווים, מתפללים, שהם יחזרו כולם בשלום ומהר. אבל היא מחלחלת בגדול גם באווירה החברתית, הלאומית, איזושהי תחושה שהבית שלנו הוא כבר לא אותו בית בטוח, בחרנו או שנולדנו בו. אז נראה לי שאנחנו כולנו נסכים שאנחנו בעיצומו של איזשהו צונמי, לא מצאתי הגדרה טובה יותר, צונמי פיזי, צונמי רגשי, שאנחנו לא מסוגלים עדיין להקל, אנחנו גם לא מסוגלים לנתח את זה פסיכולוגית, או אפילו להבין איזה השלכות יש לזה גם היום, וגם איזה השלכות יהיו לזה בעתיד. אז הערב, נראה לי שאנחנו בעצם פה כדי לשתף במחשבות שלנו, מעט מהידע והניסיון שלנו במפגש עם האוכלוסייה הסכנה, שכידוע לכם, בקרב האוכלוסייה הסכנה, השונות היא עצומה. היא לא רק שונה ועצומה בהזדקנות, אלא בוודאי היום זה שונה איזה סכנים פגשו איזה טרור ואיזה זוועות. אז ביתי כבר אינו מבצרי, זה בעצם כותרת שנתתי להרצאה באמחה בתקופת הקורונה לפני שנתיים, והתייחסה להרגשה שיכולה ללוות זקנים, בעיקר זקנים מוגבלים וחולים, שמרגישים שהם איבדו מקום בטוח. וקישרתי את זה לתחושת העל ביתיות שפרויד תיאר כבר בשנת 1919, ונראה לי שהיא אקטואלית עוד הרבה יותר היום. פרויד במאמר מתייחס לאיזושהי הרגשה שיכולה להיות שכל מה שמוכר לי כביתי, כמשפחתי, כבטוח, כנעים, יכול להפוך להיות מסוכן, משרה אימה, זרות, איזושהי חוויה רגשית מאיימת של תנועה בין מוכרות לזרות, בין בטוח למאיים. והוא תיאר את זה בהתייחס לכמה מצבים. למשל,
בתסביך האדיפלי, שחוויות מוכרות ונעימות מהילדות המוקדמת, מהבית, כל מה שהודחק, יכול לחזור שנים אחרי כחוויות זרות ובאיימות. הוא התייחס לזה כשהוא תיאר את הטשטוש שיכול להתעורר בין מציאות לדמיון, תתועי שווא שאנחנו יכולים לפעמים לחוות, והוא מצטט סיפור של הופמן על איש החול, בחור צעיר שהתאהב באישה צעירה שהוא ראה אותה בחלון ממול. אבל באיזשהו שלב מתברר לו שהאישה הזאת היא בעצם בובה מכנית, ואז הוא נתקף בשיגעון. נראה לי שלא צריך דמיון רב בשביל להרער בהקבלה בין המקרה הזה לבין מה שקרה אצלנו בשביעי לאוקטובר, בוודאי בחוויה הטראגית והנוראה של כל מי שהיה קורבן למתקפת הטרור הרצחנית. אבל נראה לי שגם אצל רבים מאיתנו, אלה שלא היו בעוטף, התנפצה איזושהי אשליה שאנחנו בטוחים ומוגנים, שאנחנו יכולים לחיות בשלום עם השכנים שלנו, מדרום ומצפון, שאנחנו יכולים להסתדר ושאפשר לסמוך על הממשלה. פרויד, זה מאוד מעניין, הוא כתב את התחושה הזאת של על ביתיות גם בהתייחס לאספקטים תרבותיים וחברתיים, למשל כל מיני תפיסות פרימיטיביות מודחקות שיכולות להיות לנו, כל מיני אמונות פלות, פחדים ארכאיים, והוא טען שאנחנו שבויים באיזושהי אשליה שאנחנו חברה נאורה עם אנשים רציונליים, אבל יש לנו גם פחדים מרוחות רפאים, ממוות. למשל, יש הרבה סרטים שהם סרטי אימה, ויש ספרים על מכשפות ועל שדים ועל יצורים מעולם אחר ועוד הרבה דברים כאלה. ובכל מצב כזה יש איזשהו דיסוננס בין משהו שרציונלי לבין איזושהי אמונה חסרת בסיס, שהיא לפי דבריו מעוררת את התחושה של על ביתיות. אז שוב, אם נקשר את זה לשביעי לאוקטובר, אולי גם שם היה איזשהו מפגש בין עולם רציונלי לכאורה, לבין מפלצת אמיתית, לא מפלצת בסרטים, בדמות אויב ששבוי בתפיסות פרימיטיביות ואמונות קיצוניות. אז פרויד כתב על ביתיות ב-1919, זה שנה אחרי מלחמת העולם הראשונה, זה 20 שנה לפני פרוץ מלחמת העולם השנייה והשואה, והוא בוודאי לא שער לעצמו עד כמה זה יכול להיות אקטואלי ועד כמה זה יכול להיות נורא, בחוויה של העל ביתיות שלנו שנים אחרי זה. אז אם אנחנו ננסה להתמקד במה זה החוויה הזאת של על ביתיות אצל הזקנים וגם בימים האלה, אז אנחנו נצא מתוך הנחה שהיא ברורה לכולנו, שבית הוא אמור לייצג מקום מוכר, בטוח, מוגן, חם, תומך. הוא נבנה באופן רגשי בשנים הראשונות של ההתפתחות, ובמהלך השנים כל אחד מאיתנו בונה לו את הבית שלו, אבל אנחנו כולנו משמרים בתוכנו, או נושאים בתוכנו, אפשר להגיד, את הבית הראשוני, הפסיכולוגי הפנימי שלנו. ואני מצטטת את יהודה עמיחי, שאני מרבה לצטט אותו, בשיר שנקרא "אדם יוצא מבית", וככה אומר יהודה עמיחי, "אדם יוצא מבית והבית אינו יוצא מן האדם. הוא נשאר על קירותיו ועל התלוי בהם ועל חדריו ודלתותיו הנסגרות בזהירות." אז יש הרבה זקנים שחוויית העל ביתיות מתעוררת אצלהם במלוא עוצמתה בזקנה. אז זה קורה כשהגוף מתחיל לבגוד, זה קורה כשהמוח מתחיל לתעתע, כשכל הסביבה הבטוחה שלהם המנטלית וגם הפיזית מתפוררת. זה יכול לקרות במצבים שבהם יש להם בן זוג או בת זוג, שהם במצב קוגניטיבי ירוד והם על תקן של נוכחים נפקדים. על ביתיות יכול להרגיש כל בן אדם שאיבד משפחה, חברים טובים, וזקנים יכולים לפתח חרדה גדולה ותחושה מאוד חזקה של על ביתיות, למשל כשמטפל זר נכנס לגור איתם. אז ביתי כבר אינו מבצרי, זו תחושה מתמשכת של לילי בת 85, מהיום שהמטפלת הזרה נכנסה לגור איתה. עבורה זאת הייתה מההתחלה חוויה של פלישה ואיום, קושי עצום לסמוך על מי שהיום היא תלויה בה כמעט לחלוטין, והיום בתקופת המלחמה זה הפך להיות דאגות עם מחשבות רודפניות, שהמטפלת הזרה תברח, שתשאיר אותה לבד, וככה היא אומרת לי, אני צריכה להיות מאוד טובה איתה, לא להרגיז אותה. כשיש אזעקה, אני מנסה ללכת מהר לחדר המדרגות,
אני לא פוחדת, אני כבר זקנה, אבל סנדי מאוד פוחדת. אז תחושת העל ביתיות יכולה להתעורר גם בתוך דיור מוגן, כשאישה במלון של 9 כוכבים, פלס ודומיו, אומרת לי בפגישה על בעלה, על בעלה, הוא מאושר, הוא שוחק כמו דג במים, כמו תמיד, אבל אני מרגישה כמו דג באקווריום. כל הזמן בוחנים אותי, יושבים בלובי, מרחלים, והיום אני מרגישה שהמים באקווריום הולכים ופוחתים. בכל אחד מהמצבים האלה, בעצם הקירות הפנימיים והחיצוניים מתחילים להתרופף, ואנחנו חשופים לחוויות של אימה, של זרות, של חוסר התפצעות, חרדה, דאגה. הבית הוא כבר לא בית. ושוב, כותב יהודה עמיחי, כמו קיר פנימי של בית, שנעשה חיצוני אחר מלחמות והרס, כך מצאתי את עצמי פתאום ומוקדם מדי בחיי. כמעט שכחתי מהו להיות בפנים. כבר לא כואב, כבר לא אוהב ורחוק וקרוב, אם הוא היה יודע מה קורה היום. אני רוצה להגיד לכם שהאגודה הישראלית לגרונטולוגיה מקיימת מאז פרוץ המלחמה מיזם טלפוני, שהוא ליווי רגשי לאוכלוסייה הזקנה, אחד מיני רבים שמציעים היום לאוכלוסייה. ואם אנחנו מנסים לעבור על כל הפניות של הזקנים ולשאול מה מאפיין אותם, אז אנחנו רואים שברובם הגדול יש בהם בקשה לסיוע ממשי. כל מיני בעיות שהתעוררו בעקבות המלחמה, ובוודאי בעקבות הפינוי מהבית, הרבה שירותים שהצטמצמו, הרבה שינויים שקרו, אבל גם הרבה בקשות למתנדבים שיבואו לשוחח איתם בבית שלהם. אבל אם אנחנו חושבים על העקורים הזקנים, אז שוב, קיימת שונות מאוד גדולה בין חברי הקיבוצים, הזקנים חברי הקיבוצים, לבין אלה שמגיעים מהערים, שאין בהם גיבוש ואין בהם חוסן חברתי, והם נמצאים באיזשהו בית ראי, חלקם מופרדים מבני המשפחה, חלקם דחוסים ביחד בחדר אחד, וכמו שאמרה לי עובדת סוציאלית מהביטוח הלאומי, במלון על חוף הים האידיאלי לחופשה, הזקנים אפילו לא עוברים לצד השני של הרחוב לשבת ליד הים. אלה שהיו מוחלשים לפני המלחמה, הפכו מוחלשים יותר. אז אם אנחנו מנסים לסכם מהם הנקודות שאפשר להגיד שמאפיינות את האוכלוסייה הזקנה בעת הזאת, במלחמה, אז אנחנו נתחיל בדבר שהוא מובן מאליו. קודם כל, בלות פיזית, חולשה, קושי בניידות. תחשבו מה זה בשביל בן אדם זקן לצאת למרחב המוגן, מה זה בשביל בן אדם זקן להתנייד בכלל, מה זה בשביל בן אדם זקן שאין לו חיבור למקורות חיצוניים, לאינטרנט, חיבורים דיגיטליים. תחושה של בדידות, שזה האויב אמר, קיימת תחושה של אחדות בעם, אין ספק. השכנים גם היו מאוד פעילים במחאה החברתית, הם יצאו להפגנות, הם גם היום שותפים בכל דרך אפשרית, אלה שיכולים, בהתנדבות, בפעילות, בעצרות הזדהות עם משפחות החטופים, אבל רבים מהם חוזרים לבית שבו הם לבד, עם זיכרונות וגעגועים ומחשבות ושידורי טלוויזיה שחוזרים ומציפים בסיפורים ובצילומים קוראי לב, ואין עם מי לחלוק, אין למי להושיט יד. תופעה נוספת שאנחנו רואים זה הצפה של אירועים טראומטיים מעבר, אנחנו קוראים לזה קרוון של אובדנים, שאיזשהו אובדן בהווה מצית שרשרת של אובדנים קודמים, טראומטיים, כמו למשל במקרה של רחל שהיא בת 81, שעכשיו בתקופת המלחמה צפו ועלו זיכרונות טראומטיים מתקופת מלחמת ששת הימים, שהיא הייתה אימא צעירה עם שני ילדים קטנים ובעל נהדר, והיא מתארת בבכי איך הביאו את הבעל לקבורה משותפת, כי לא היה ניתן בשלב הזה לבודד את גופות החיילים, ורחל כועסת, היא מאוד כועסת, היא כועסת על ביבי, היא כועסת על הבת שלה שלא מבקרת מספיק, היא כועסת על הממשלה, על משרד הביטחון, שלא דאג אז במלחמת ששת הימים לאלמנות, הכל מתערבב, אבל היא בעצם מאוד בודדה. ומישהי אחרת, בת 7, גם היא בת 83, ילדת שואה, אם שכולה, היא מצליחה לשמר איזשהו חוסן מצטבר בקרוון הזה של האובדנים.
שנים רבות מאתגרות, רוויות בטראומה, והיא חזקה. וככה היא אומרת לי, אני בסדר. לא קל, אבל כבר עברתי הרבה בחיים. אבל את יודעת מה? מה שעצוב לי זה ההורים השכולים. אני יודעת מה מחכה להם, איך הם יסחבו את המוות של הילדים שלהם כל החיים, החיים שלהם נהרסו. תופעה נוספת שאנחנו רואים היא גילנות. רבותיי, אצל החמאס לא הייתה גילנות. הם רצחו, חטפו, תינוקות, זקנים, לא הייתה כל הבחנה. 8 זקנים מעל גיל 80 הם חטופים. שבו על זה. אבל אצלנו גילנות עדיין חוגגת. פגשנו אותה כשהיא יוכבת בת 85, החטופה שוחררה, ודיברה באמת בכנות, בלי הרבה פילטרים. כמה השמיצו אותה, כמה אמרו שהיא סנילית. אז מה נגיד על הזקנים? זה סוף החיים שלהם, זה השלב של האינטגרציה. זאת ההזדמנות להשלמה ולקבלה של החיים שחייתי, ואפשרות לסיים בשלווה, אפשרות להרפות מהאחיזה החזקה הזאת של החיים. איזה סוף עצוב יש להם היום? האם הם יזכו לחוות תקומה ובריחה מחדש? שיקום של ההריסות של הבית במלוא מובן המילה? האם הם יכולים לעצום את העיניים בביטחון שמשאירים מאחוריהם בית חזק ובטוח? אז אני רוצה לסיים עם הדברים של רעיה, אישה בת 94, שאמרה לי, אל תדאגי לי אורה, אני הייתי ילדת מלחמה במלחמת העולם השנייה, הייתי בת 11, עברנו הכל, אנחנו גם נעבור את זה. ועם הדברים של חיים ילין, שאמר רק אתמול בערב, בארי נהרסה, אבל בית חדש ייבנה, הוא יהיה חזק ובטוח יותר, הוא יהיה אחר, אנחנו נסתגל, ואת הבית שהיה נמשיך לשאת בתוכנו לעד. אז אני מקווה שכך יהיה. דני, אורה, אמנם הזמן שלנו קצר, אבל אני ארשה לעצמי שאלה קצרה לכל מציג. ליאורה, במה שאת מבטאת, הרכיב הזה של התקווה או של האמונה ושירות בתיקון, את חושבת שהוא יותר קשה לקשישים כרגע, או שגם אצל קשישים כמו באוכלוסייה יש פיזור טבעי בין אלה בין החיים ילינים והמיואשים? אני לא יודעת אם אנחנו יכולים לעשות הכללות. אני יודעת שיש מחקרים על ניצולי שואה, וראיתי שישנו פה פרופסור דוב שמוטקין שמכבד אותנו בנוכחותו, שיש לו בוודאי הרבה מה להגיד. אני חושבת שזה יכול להיות מאוד שונה. ויש אנשים שאנחנו רואים שהאירועים הקשים שהם עברו בחיים חיזקו אותם, אבל יש אנשים שבאיזשהו שלב הם חלשים, והם מגיעים לזקנה עייפים, ואז קשה להם הרבה יותר לשאת את החוויות ולהחזיק את התקווה. אומרים על הזקנים שיש להם איזושהי יכולת לקחת מרחק, איזשהו מנגנון פנימי של דיסנגייג'מנט, או קצת הגנה בפני האירועים הקשים, הם יותר דואגים לילדים שלהם, לנכדים שלהם. אם זה משותף לכולם, אני לא בטוחה, אני חושבת שזה נורא תלוי במצב של הבן אדם, איך הוא נכנס לתקופה הזאת, עם איזה ציוד, גם פיזי וגם פסיכולוגי. תודה רבה רבה, תודה. ואנחנו נעבור לדוברת הבאה שלנו, שהיא דוקטור שרון אבידור. שרון היא פסיכולוגית קלינית, היא חברת סגל בתוכנית לפסיכולוגיה קלינית של המבוגר והזקן במרכז ללימודים אקדמיים רופין, ושרון תשתף אותנו מההתנסות שלה או בהתנסות שלה לגבי הקשיים וההתמודדות של האוכלוסייה הזקנה בעוטף. עכשיו אלייך, שרון. תודה רבה שרון, ותודה רבה ליאורה על הדברים. אני ככה מעלה את המצגת שלי, אני מקווה שאתם רואים אותה. רואים, יופי. ליאורה, אני חייבת להגיד שבדברים שאמרת, כרגיל, יצרת את תשתית ואת בעצם, את הכוח החלוץ, ובעקבותייך אני יכולה ככה להציג את הדברים שלי, כי ממש יצגת פה איזשהו מבוא, ואני נכנסת ישר לתוכו. אז תודה. אז כאמור, כמו שליאורה הזכירה, יש שונות מאוד גדולה בתגובות ובהתמודדויות של אנשים בכלל ושל אנשים זקנים במיוחד.
ויש סט שונה של נסיבות אישיות בעקבות השבעה באוקטובר, וזה מכתיב התמודדות אחרת בכל מצב. וזה איזשהו דיסקליימר חשוב שאנחנו חייבים להגיד לפני שאנחנו עוברים בעצם לשלב של בכל זאת איזושהי הכללה. כי כן יש כמה תגובות אופייניות לקבוצת הגיל הזו, גיל הזקנה, בעקבות אירועי השבת השחורה וההשלכות שלה, ועל זה אני ארצה לדבר. אז אנחנו מדברים על אנשים בגיל הזקנה, שמאז השבעה באוקטובר לא נמצאים בביתם, רובם ככולם, תושבי העוטף, לא נמצאים בביתם, לא במובן המעשי ולא במובן הסימבולי. חלקם בבתי מלון, חלקם אצל קרובים או חברים או קיבוצים מארחים, כולם מפונים, כמו שלאור אמרה, עריקים בארצם. כולם מתמודדים עם חוסר ודאות בהמון היבטים. הם מתמודדים עם אבל, מתמודדים עם אובדנים מכמה סוגים. השגרה והמעטפת החברתית המוכרת נעלמה או התעררה לחלוטין. והנושא הזה רגיש במיוחד עבור גיל הזקנה, כי פה יש את השאלה של מאזן הכוחות. אנחנו יודעים מהתיאוריה של פול בלטס, שהוא אחד מראשוני הגרונטולוגים, ואנחנו גם יודעים את זה מהניסיון הקליני והאישי שלנו, שבגיל הזקנה יש איזו רגישות מוגברת לכל הכוחות שפועלים עלינו, וזה גם נכון כמובן בימי שגרה. יש יכולת להתמודד, אנשים זקנים מראים כוחות מרשימים מאוד, אבל זה איזשהו ריקוד עדין ואלגנטי מאוד של לאזן בין כל מיני ירידות ואתגרים ושינויים לבין יכולות והמשכיות של החיים עד כמה שאפשר. בעצם המאזן הזה הוא הסוד לחיי היום יום, הוא המתכון המיוחד לשימור משאבים בגיל זקנה, זה הרווחה של אנשים זקנים. מה מסייע למאזן הזה להתקיים? כדי שהמאזן הזה יוכל להתקיים, אנשים צריכים את השגרה שלהם, את הבית, את הסביבה המוכרת, את המעטפת החברתית, את הביטחון, שקט בסיסי, שככל הנראה יהיה בסדר. גם אחרי לכתי יהיה בסדר עבור הדורות הבאים. אפשר להגיד שצריך כפר שלם לא רק כדי לגדל ילדים, אלא גם כדי להמשיך ולהתפתח בגיל הזקנה. זה תמהיל של דברים שהם מאוד חשובים עבור האדם הזקן, כדי שיוכל לתפקד באיזושהי שלמות יחסית. והחיים לא מוכרחים להיות נטולי קשיים או אפילו נטולי טראומות כדי להגיד שאנחנו יכולים לשמר את המאזן הזה. אבל המתקפה הנוראית שהתרחשה בשבעה באוקטובר יש השלכות מתמשכות שמורגשות בכל היבט של החיים של האדם הזקן. הם מהווים שבר בעל מעגלים רבים שמהדהדים וימשיכו להקרים את ההשפעות שלהם למשך כמה דורות. מאז השבעה באוקטובר, כל הדברים האלה שאני מתארת שהם חלק מהמאזן החשוב הזה, נלקחו באלימות ובבת אחת. ובמצב הכאוטי הזה שאנחנו רואים סביבנו מאז, המאזן הממילא הדין הזה נדחק לקצה. נוצרות המון דחיפויות שדורשות מענה, וזה שואב המון כוחות. איפה אנחנו נתגורר? ואם אני יודעת איפה נתגורר בתקופה הקרובה, איך אני אשיג את האוכל המיוחד שאני צריכה? איך אני אגיע ללוויות של אנשים יקרים לי, שנקברים בזה אחר זה? איך אני אעזור לילדים שלי? איך אני אעזור לנכדים שלי, שעוברים עכשיו בעצמם קשיים משמעותיים מאוד? מעבר לכל הדחיפויות האלה, חשוב לזכור שהדמויות שבדרך כלל אמונות על מתן המענה הזה במעגלים הרחבים יותר, הרווחה, עובדות סוציאליות, מזכירות היישוב או הרווחה בעירייה, רופאת המשפחה המוכרת שמכירה אותנו מקופת החולים, גם הן בין המעגלים שהזכרתי עכשיו, הם הושפעו מהטבח ומהמלחמה באופן ישיר, והרבה פעמים הדמויות האלה כבר פשוט לא פנויות ולא יכולות לתת מענה. אז אתם מבינים עד כמה האיזון הזה פשוט הופר. ולעיתים הוא ממש נשבר. אני מדברת על מקרים של יורה הזכירה, של אנשים שגם ככה נמצאים בפגיעות משמעותית, אנשים למשל שמתמודדים עם מצבים פיזיים של מחלה או ירידה קוגניטיבית, מה שמכונה בשפה הרפואית רזרבות נמוכות, פה המאזן ממש יכול להישבר. אדם שאיכשהו החזיק מעמד, למרות איזושהי ירידה שהוא התמודד איתה,
הדחק של מה שקרה פה לפני קצת יותר מחודש יכול להוציא לגמרי מאיזון ולגרום להידרדרות קשה מאוד. בין אם זה הידרדרות פיזית או האצה בתסמינים של דמנציה בבת אחת, בתגובה למאזן העדין הזה שנשבר. אז זאת הנקודה הראשונה והבולטת שאנחנו רואים אצל אנשים זקנים מהעוטף, המאזן שנדחק ונשחק. ובעקבות המאזן הזה שהופר, מתעורר איזשהו קונפליקט בין הצורך המוגבר להיעזר באנשים אחרים, התלות הזאת שנעשתה הרבה יותר גדולה בצל מה שקרה, כי אני כבר לא חיה בבית שלי, לקחו ממני את משאבי ההתמודדות הרגילים שלי, לבין החשש ליפול לנטל על קרובי משפחה או לאנשים אחרים. אז אנשים מדברים מצד אחד על תמיכה יוצאת דופן ונוגעת ללב ממש. זה החלק האופטימי של החברה שהתגייסה בצורה מעוררת השראה. אבל זה דואלי. יש מצד אחד הערכה כלפי הנתינה שמקבלים, אבל זה צבוע בקושי מסוים להיות זקוק לזה. אני תלוי בזה. וזה מייצר מצבים שבהם אנחנו שואלים אנשים זקנים, למה אתם זקוקים עכשיו? איך אנחנו יכולים לעזור לכם? ומה הם עונים לנו הרבה פעמים? כלום, כלום. עשיתם מעל ומעבר, עשיתם מספיק עבורי. התגובות האלה של הדיפה, של העזרה, מתעוררות כי יש ככל הנראה תחושה מאוד קשה של פגיעות ותלות מוגברת, שקשה להתמודד איתה. אנשים זקנים נורא חוששים להיות לנטל. ומאוד בקלות כל דבר מתפרש כנטל, כל עזרה שאנשים נותנים. אז מה עושה האדם הזקן בתגובה הרבה פעמים? הוא נוטה לטשטש או להכחיש צרכים משמעותיים. אנשים יוותרו על מפגשים חברתיים, למשל עם חברים קרובים שנמצאים בעיר אחרת, או יוותרו על תורים חשובים, כי קשה עכשיו להתנייד באופן עצמאי, והם לא רוצים להטריח את המשפחה, הם כבר מתמודדים עם כל כך הרבה, הם יגידו לעצמם. אבל אלה דברים שחשוב לעשות. אז המאזן הזה הופר, ותראו כמה קשה לשמר אותו. וכל הדבר הזה מלווה בתחושות אשמה משמעותיות. מי שיכולה לשאול את עצמה, למה אני צריכה ליפול על הילדים שלי עכשיו, שבעצמה מתמודדים עם קשיים עצומים. וחשוב לי לציין כאן שתחושות האשמה הן לא רק מבודדות לנושא הזה, הן נמתחות ומקיפות דברים נוספים שקרו במתקפה על העוטף. אנשים מרגישים אשמים שהם שרדו, אנשים זקנים מאוד, חלקם חלשים, ממש פרייל מה שנקרא, מרגישים אשמים שהם לא עשו מספיק כדי להציל אחרים. גם אנשים זקנים שואלים את עצמם שאלות כאלה שהן לא לוגיות, הן לא פועלות לפי חוקים רציונליים, ואנחנו מכירים את הקונספט הזה של אשמה שהיא בעצם אשמה פוסט-טראומטית, או מה שמכונה אשמת ניצולים, וזה מאוד אופייני להתנסויות ולאובדנים טראומטיים. אז לאנשים זקנים היום יש את כל החבילה הזאת של תחושות האשמה ברמות השונות, ועם זה הם צריכים להתמודד. ובעבודה הטיפולית שלנו אנחנו מגיבים לזה, קודם כל אנחנו נותנים לזה הכרה כמובן, אבל אנחנו גם עושים משהו שנקרא psycho-education, אנחנו מסבירים על תגובות אופייניות לאבל וטראומה. אז אנחנו מסבירים שהתגובה הזאת של אשמה היא תגובה טבעית למצב לא טבעי. היא תגובה לא לוגית למצב לא נורמלי. ושזה הולך להיות חלק מהחיים עכשיו, זה הולך ללוות את האנשים האלה. אבל אנחנו גם מנסים לעזור לאנשים כדי שזה לא יגדיר אותם מעכשיו. אז אנחנו רוצים לעזור להם לראות איך אפשר להתמודד על אף האשמה הזו. אני לא חייבת תמיד להקשיב לאשמה הזו שמדברת לי במיינד. היא שם, אבל היא לא חייבת להיות המצפן שלי. זאת העבודה שאנחנו עושים עם אנשים. אנחנו לפעמים מאוד רוצים להתווכח עם האשמה הזו, אבל אנחנו יודעים שאין טעם. אז אנחנו רוצים לתת לה הכרה ולעשות איזושהי עבודה של psycho-education ולעזור לבן אדם בעצם לקבל אותה, לחיות איתה. מנגנון התמודדות נוסף שאנחנו רואים, שקשור לדחק ושקשור לאובדנים ושקשור לתלות המוגברת, זה שנוצרת המון חרדה ומצוקה, ויש איזשהו רצון להחזיר תחושה של שליטה,
לייצר חוויה של ודאות במציאות הנוכחית שהיא ממש כאוטית. ואצל הרבה אנשים זקנים זה בא לידי ביטוי בדאגות חוזרות ונשנות, מה שנקרא בשפה שלנו רומינציות, והדאגות האלה נעות על צירי זמן שונים, כן? אז יש דאגה לעתיד המיידי, כן? מה יהיה מיד, מה יהיה עכשיו וכולי, אבל יש גם איזושהי דאגה ליום שאחרי, לעתיד היותר רחוק. מה יהיה עם הקהילה שלי? מה יישאר פה? איפה אני אוכל לחיות את הפרק האחרון של החיים שלי? ופה קורה משהו שהוא מאוד שובר את צורת החשיבה הרגילה של אנשים זקנים. כי אם אנחנו מדברים על תפיסות זמן אופייניות של אנשים זקנים, אז תפיסות זמן, כן, הזמן הפסיכולוגי של הזקנה, הוא מובחן מתפיסות הזמן של אנשים צעירים יותר. כי בזקנה העתיד היותר רחוק הוא פחות נמצא לנו בתודעה. זה לא שאנשים זקנים לא חושבים על העתיד, אבל כמו שליאורה אמרה, יש איזשהו דיסינגייג'מנט עם העתיד הרחוק יותר. אצל חלק מהאנשים יש נטייה אפילו להכחיש, פשוט לא עוסקים בזה באופן ישיר. וזה בעצם חלק נורמטיבי, זה חלק מאותו מאזן שדיברנו עליו. המחשבה הזו שהיא לרוב אפילו לא ברמה מודעת, שאני יכולה להרפות ולשחרר לאט לאט מתוך איזו השלמה בריאה עם מה שעתיד לבוא. והעובדה שהיום אצל הרבה אנשים זקנים העתיד היותר רחוק פולש לי ככה לתודעה, מדובר בערעור היכולת הנורמטיבית של אנשים זקנים לקבל את החיים שמתקרבים לקיצם. זה ממש מפר את הרווחה הנפשית של אנשים זקנים שבאופן רגיל לא אמורים להיות עסוקים בזה. הם אמורים להיות חופשיים מזה במידה מסוימת. אני רוצה רגע לחזור לדאגות המוגברות. הן משמשות ככל הנראה מעבר לאולי איזשהו ניסיון להחזיר תחושות של שליטה, הן אולי משמשות מטרה נוספת או באופן בלתי מכוון, יש כאן עוד איזשהו תוצאה של הדבר הזה, וזה דחיקה של ההתמודדות עם האבל והאובדנים הרבים. יש רצון לאבד ויש רצון להתאבל, זה קיים, אבל לרוב הוא נדחק הצידה, כי באמת שיש דחיפויות רבות שהן פשוט הופכות להיות חזות הכל, כן? כשביתי כבר אינו מבצרי, אז זה הופך להיות משהו שמאוד מאוד דחוף להתמודד איתו. אני כל הזמן חושבת ודואגת ממה שיהיה, אז אין לי זמן להקל עד הסוף את מה שקרה ואת מה שאיבדתי. אבל זה כמובן גם תואם את השלב שבו אנחנו נמצאים. אנחנו בשלב שנקרא הפרי-טראומטי, אנחנו עוד לא בשלב הפוסט-טראומטי, לצערי. אנחנו חודש וחצי אחרי הטבח, מלחמה עדיין מתחוללת, ישנם עדיין אנשים חטופים, ואפילו טרם זוהו אנשים שאולי מוגדרים כעת כנעדרים, אבל ייתכן שהם גם אנשים שנהרגו. במציאות כל כך קשה, קשה עד בלתי אפשרי למצוא את המרחב הנפשי הנחוץ כדי לאבד ולהתאבל. אז הדאגות האלה מצד אחד מעוררות מצוקה, אבל מצד שני הם גם אולי איזה עוגן שעליו אנחנו צפים עכשיו בסערה הזו. וזה מכתיב בעצם את הגישה הטיפולית שלנו. הגישה הטיפולית שלנו היא גמישה מאוד. בכל פעם אנחנו כאילו כותבים את הספר מחדש, אבל בעצם אין לנו טקסטבוק בעבודה הטיפולית שלנו כרגע. אנחנו מגיעים לכל מפגש די חופשיים מתיאוריות, אין איזשהו פרוטוקול ברור, אבל אנחנו כן יודעים שאנחנו באים בגישה טיפולית לכל מפגש, אנחנו מגיעים בגישה מאפשרת, שמכבדת את הצורך הדחוף להסתגל למציאות שהשתנתה באופן דרסטי וממשיכה להיות לא מהירה. אז אנחנו נותנים מקום לעצבות, אנחנו נותנים מקום למצוקה, אבל אנחנו גם מוודאים שנשאר מקום לשאלות מיידיות יותר של התמודדות, ואנחנו עושים את זה באמצעות כל מיני כלים, וזה אולי נושא לכנס אחר, אבל המטרה של כל האמצעים האלה זה כדי לוודא שבתוך כל האשמה, בתוך כל הדאגות, בתוך כל הכאוס, יש לפחות שנייה, דקה, שעה של הסחת דעת מכל הדברים המציפים האלה. האפשרות לתרגל נשימה, כן? אפילו דקה אחת של נשימה עמוקה יותר, של איזשהו מרווח, לפעמים
זאת המטרה הטיפולית שלנו במפגשים כאלה. אבל דבר שאני רוצה לציין לסיום, וזה באמת הנושא המאוד מאוד חשוב של החוסן, שגם לזה אנחנו נותנים מקום, והחוסן הזה קיים, הוא בהחלט בהחלט קיים. איך הוא נראה אצל אנשים זקנים שעברו את מה שהם עברו? קודם כל זה איזושהי מתינות, כן? משהו אצל אנשים זקנים, משהו בתגובות שלהם הוא מדוד, הוא שקול, גם אצל אנשים שעברו ומתמודדים עם דברים שאני שומעת ואני לא מצליחה לתאר לעצמי, זה דברים שנשמעים לי כאילו לקוחים מאיזושהי סדרה בטלוויזיה, ומדברים על זה בצורה מאוד מאוד מבוססת בסך הכל. בוודאי שיש מצוקה מאוד גדולה, אבל לרוב משהו נשאר שמור, למרות כל האובדנים ולמרות כל הכאוס הזה. אנשים זקנים במפגשים האלה למשל לא מזכירים את המילה טראומה. אנשים צעירים כל הזמן אומרים טראומה. אפשר להגיד את המילה טראומה על כל דבר, כל מה שתרצו. ובוודאי מאז השבעה באוקטובר. אבל במפגשים עם אנשים זקנים אנחנו לא שומעים את המילה הזאת, וגם אנחנו לא אומרים אותה, כמובן. ולא הולכים למקומות של קיצוניות בשום צורה. לא מדברים על שנאה, אני לא שומעת שום דיבור על שנאה, אני לא שומעת שום דיבור על נקמנות. יש כעס, בוודאי שיש כעס, אבל לא זעם, לא נקמנות ולא שנאה. אלה אנשים עם ניסיון חיים שעברו דברים, חלקם עברו דברים קשים מאוד, גם בעבר הרחוק, ויש להם איזו פרספקטיבה, לחלק, לא לכולם, לחלק יש איזו אופטימיות של ממש, ויכולת לראות לא רק את מה שנלקח מהם, אלא גם את מה שנשמר. אז הדפוסים האלה הם דוגמאות של חוסן, והחוסן הזה מאפשר את המאזן שמנסה להמשיך לעמוד על כנו. וחשוב שאנחנו כחברה וכאנשי טיפול נצביע על החוסן הזה ונשקה אותו, כמו הפרח בתמונה פה, שנשקה אותו ונטפח אותו ונעזור לחזק אותו, כדי להחזיר את המעטפת היקרה הזו, שכרגע השתנתה מאוד, מי יודע אם היא תחזור להיות כפי שהייתה. אז אני אעצור כאן. טוב את המייל שלי למקרה שיהיו שאלות או הערות שלא נספיק לשמוע היום. שוב תודה רבה לשרון. תודה לך שרון, ושאלה אחת אלייך ככה, העניין הזה של החוסן, כמובן שאנחנו, כל השיחה היא תחת הזרה, כמו שאומרים עכשיו, מה שלומי בסדר, בהתחשב בנסיבות, כן? אז אני אגיד כאילו, הכל זה הכללה, וכל הכללה היא בעייתית, אבל מההתרשמות שלך, אנשים מבוגרים בעוטף, החוסן שלהם הוא מוגבר ביחס לאוכלוסייה הצעירה יותר, או את לא רואה הבדלים, או שזה משנה צורה? אז אני מתנצלת שקשה לי לענות בהכללה. יש אלמנטים של חוסן שמניתי אותם ממש עכשיו, כן, כל הדברים האלה של הפרספקטיבה ושל המתינות, ומדובר, זאת אומרת, אנחנו פוגשים אנשים באמת מאוד חזקים. אבל יש הבדלים, כמו שליאורה הזכירה, יש למשל הבדלים לפי אזור מגורים. אנחנו יודעים שאנשים שגרים במושבים ובקיבוצים, אנחנו מכירים את זה למשל ממחקרים של פרופסור יובל פלגי מאוניברסיטת חיפה והקבוצה שלו, שלאורך שנים ראיין אנשים שמתגוררים בעוטף עזה, והוא מצא הבדלים בחוסן בין אנשים שגרים בקיבוצים ומושבים לבין אנשים שגרים בערים. יש כל מיני סיבות להבדלים האלה, אבל אחת הסיבות זה באמת הקהילה ביחד. יש סיבות נוספות שלא ניכנס לזה עכשיו. החוסן אז בקהילות בהקשרים מסוימים... בקהילות קולקטיביות הוא גבוה יותר? כן, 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 כן. Okay. בקהילות קולקטיביות הוא גבוה יותר. יש לזה עוד סיבות, זה לא רק הקולקטיב, זה לא רק הקהילה. יש עוד הבדלים בין סדרות לקיבוצים. אבל זה אחד ההסברים להבדל הזה. אז יש אנשים שמצליחים לשמר את החוסן הזה, ואנחנו אפילו יכולים ללמוד מחוסן של אנשים זקנים לטובת דורות צעירים יותר, אבל יש, כשהרזרבות מוגבלות, כשהרזרבות נשחקות, החוסן נגמר, יש לו גבול. בהחלט יש לו גבול. הפלסטיסיות היא מוגבלת בסופו של דבר, יש גבול לכמה שאפשר לאתגר אותה.
כן, זה היה אני מאוד מקווה שזה מעניין. קצת עונה לך על השאלה. כן, היה מאוד מעניין לשמוע על העניין של הקושי לקבל עזרה ולבקש עזרה, ומשהו כאילו שאני כבר לא חשוב, לא לשים את עצמי במרכז, לוותר על הצרכים שלי. כן. תודה שרון, אנחנו נצא תודה. מהמצב מצגת אני חושבת. שנייה. יצאתי זו. תודה, תודה, תודה. ואנחנו עוברים אל המרצה הבא שלנו, שהוא דוקטור כפיר יפרח, שגם הוא פסיכולוג קליני, חבר סגל בתוכנית לפסיכולוגיה קלינית של המבוקר והזקן במרכז האקדמי רובין. וכפיר יציג לנו את המודל שאיתו או דרכו הוא מתבונן על התמודדות של זקנים בעת הזו, שנקרא אושר בעולם עוין וגמישות פסיכולוגית במצבי מצוקה ובזקנה. אליך, כפיר. אז שלום לכולם, תודה רבה שרון, ותודה לשרון וליאורה שעשו ככה עבודה נהדרת בלתאר הרבה דברים שאני הולך גם להמשיך אותם עכשיו. אני רוצה לעשות כאן שייר למצגת שלי. אתם מצליחים לראות אותה אצלכם? כן. כן, מצוין. אז אני הולך לדבר היום על החוויה של הזקנים במצב הנוכחי דרך העיניים של המודל התיאורטי חיפוש אושר בעולם עוין, שאני ממש מתרגש להציג אותו בפניכם כאן, כשמי שניסח אותו, פרופסור דוב שמוטקין, נמצא גם הוא כאן. כבוד לנו. ולספר לכם ככה גם על ההמשך של הפיתוח של המודל ועל הגמישות הפסיכולוגית ואיך היא רלוונטית. הדימוי הזה של הדבורה ילווה אותנו ככה במצגת הקצרה הזאת, כי הדבורה מחזיקה משהו גם של דבש וגם של עוקץ. אנחנו נראה איך זה מתחבר לחוויה של זקנים בתקופה הזאת. אבל אני רוצה דווקא להתחיל במקום אחר. אני חושב שהטראומות הנוכחיות של השבעה באוקטובר הן כל כך מציפות, אני חייב להגיד גם אותי וגם את הזקנים שאני עובד איתם ורואה אותם. אז אני דווקא בחרתי להתחיל במקום רחוק, מסרט של במאי דני בשם לארס פון טריר, שנקרא מלנכוליה. זה סרט אפוקליפסה בעצם, זה סרט על סוף העולם. הוא מתאר אבל את סוף העולם בצורה שונה מאיך שאנחנו מכירים. כלומר, מהסרטים כמו ארמגדון, ואנשים ככה רצים ברחובות כשאיזה כוכב לכת מתקרב לכדור הארץ ומאיים להשמיד אותנו. פה מתארים סיפור של משפחה. של משפחה שמבינה שיש כוכב לכת שמתקרב לכדור הארץ ועלול להשמיד אותו, ומראים שם את ההתמודדות השונה של כל אחד מבני המשפחה עם האסון הקיומי הזה שממשמש ובא. ואפשר לראות שם את אחת, יש שם שתי אחיות שרואים שם אותם שם, אחת האחיות שממש מכחישה את זה, אומרת לא, הוא לא יגיע, הוא לא יגיע אלינו, הכוכב הזה, אל תדאגו, הוא לא יגיע. ויש את אחותה הדיכאונית, שאומרת, לא רק שהוא יגיע, הוא יסיים פה את כל החיים של כולנו, ולאף אחד לא יהיה אכפת. הכוכב לכת הזה נקרא מלנכוליה, ולא סתם, כי זה בעצם השם של פרויד לדיכאון, וכשאנחנו מחזיקים באיומים קיומיים כל כך משמעותיים, אנחנו יכולים להיכנס לדיכאון. וזה מה שאני רוצה לדבר איתכם עליו היום, במודל של חיפוש אושר בעולם עוין. האיומים הקיומיים האלה, שכולנו מתמודדים איתם במצב המלחמה הנוראי הזה, ובאופן מיוחד אנשים זקנים מתמודדים איתו, ואני אסביר לכם על זה. אז תרחישי עולם עוין זה בעצם מערכת פסיכולוגית, עסוקה בסריקה של הסביבה ומחפשת את האיומים הקיומיים שיכולים לפגוע בנו, כל מה שיכול לפגוע בנו ובקרובים לנו, כל הדאגות על מחלות והסכנות של תאונות דרכים ואובדן של אנשים קרובים ומלחמות וכל האיומים האלה נכנסים תחת מערכת פסיכולוגית שנקראת תרחישי עולם עוין. יש לנו שתי דרכים לגשת את תרחישי העולם עוין האלה. התקשרות שלילית, התקשרות במובן של התייחסות שלילית לתרחישי העולם עוין, והתקשרות חיובית. התקשרות שלילית היא מצב שבו ההתייחסות לאיומים הקיומיים האלה פוגעת בתחושת המסוגלות שלנו. זה מצב שבו מול האיומים האלה אנחנו בחרדה, אנחנו בדיכאון. אני אתן עוד מהדוגמאות, זה משהו שאני חושב שרלוונטי אולי לכולנו בתקופה הזאת. אבל יש גם התקשרות חיובית, אנחנו יכולים להתייחס
לאיומים הקיומיים האלה בצורה שמחזקת את תחושת המסוגלות שלנו. כמו לדוגמה להתכונן לאיומים, להתחסן בפני מחלות, אפילו להכחיש, זה חיובי. אוקיי? כי לפעמים לצפות בחדשות כל היום זה יכול להיות יותר מדי, זה יכול להיות, אני בהתחלה כשצפיתי בחדשות כל הזמן, ממש נכנסתי לדיכאון מזה. אז יש משהו בהכחשה שמאפשר לנו לעשות את אותו דיס-אינגייג'מנט של אורה ושרון הזכירו מאוד יפה. קצת להתרחק מהאיומים הקיומיים האלה. עכשיו, אנשים זקנים ובמיוחד כשהם נמצאים במצבי מצוקה, הם פגיעים יותר לתרחישי עולם עוין. מחקר שעשינו באמת הראה שאנשים זקנים שחוו יותר טראומות בעבר שלהם, הם גם מדווחים על יותר תרחישי עולם עוין היום. כלומר, אנשים זקנים גם בגלל משך הזמן שהם חיים, וגם בגלל ההיסטוריה, הם בעצם חוו יותר אובדנים, יותר טראומות, ולכן הם חשופים יותר לתרחישי עולם עוין, לאיומים גם ביחס לעתיד. וכשהם חשופים יותר לאיומים, חשופים גם יותר להשלכות הנלוות שלהם, כמו חרדה וכמו דיכאון. אז במיוחד במצבי מצוקה שמפעילים מחדש את אותם טראומות, עבר, באמת הם יכולים לחוות יותר תרחישי עולם עוין. אנחנו ראינו את זה גם אצל אנשים מבוגרים במחקר אחר, שאיבדו ילד או ילדה, שהם הורים שכולים, שהיו להם תרחישי עולם עוין מוגברים, שעסוקים באיומים שרלוונטיים ליחסים בין אישיים, כלומר, אנשים שאיבדו ילד או ילדה, היה להם יותר איומים, היו עסוקים יותר באיומים קיומיים שנוגעים לאובדן של יחסים, ובעצם, אז בעצם תרחישי עולם עוין, המערכת הפסיכולוגית הזאת שיש לכולנו, ובמידה מסוימת היא אדפטיבית. היא מופעלת יתר על המידה אצל אנשים זקנים, ובמיוחד במצבי מצוקה כמו מצב המלחמה שבו אנחנו נמצאים היום. וזה מביא אותי למודל התיאורטי של חיפוש אושר בעולם עוין שפיתח דוב שמוטקין. בעצם המודל הזה אומר שמול תרחישי העולם העוין ושתי הדרכים שלנו לגשת אליהם בהתקשרות חיובית ושלילית, פועלות כל הזמן מערכות של אושר. כלומר, תרחישי עולם עוין לא מתקיימים לבד, אנחנו לא רק עסוקים באיומים, אנחנו כל הזמן עסוקים גם בלהתמודד איתם. ואנחנו עושים את זה באמצעות שתי מערכות פסיכולוגיות, אפשר לקרוא להן מערכות חיוביות או מערכות עושר, אחת מהן זה רווחה סובייקטיבית. רווחה סובייקטיבית כוללת את ההערכה שלנו את החיים כחיים טובים. זה יכול לכלול מערכת אפקטיבית רגשית, כלומר, אם אני מרגיש טוב עם החיים שלי, אם יש לי הרבה רגשות חיוביים או מעט רגשות שליליים, ויכולה לכלול גם חלק קוגנטיבי של להעריך את החיים כטובים, להיות מרוצה מהחיים, מסופק מהחיים. זאת מערכת הרווחה הסובייקטיבית של איך אני מעריך את החיים שלי כטובים. מערכת פסיכולוגית נוספת תחת הכותרת של אושר היא מערכת המשמעות בחיים, והיא כוללת את התפיסה שלי את החיים כבעלי מטרה וערך. יש מרכיב אחד שלה שהוא מרכיב של מטרה בחיים, כמה אני מצליח למצוא יעדים לחיים שלי, ומרכיב אחר זה מרכיב של צמיחה אישית, כמה אני מצליח לראות את החיים כתהליך מתמשך של צמיחה וגדילה לעבר המטרות שלי. אז בעצם שתי המערכות החיוביות האלה פועלות כל הזמן אל מול מערכת תרחישי העולם העוין, ופה אני רוצה לדבר איתכם על המנגנונים של החוסן, שככה שרון הזכירה מקודם. מנגנון אחד של חוסן שהמודל הזה מאפשר זה יחסים של ויסות בין מערכת הרווחה הסובייקטיבית ומערכת תרחישי העולם העוין. מה הכוונה ויסות או רגולציה? הכוונה היא שכאשר אנחנו מעריכים את החיים כטובים יותר, כשאנחנו עושים דברים שהם כיפים, שהם מהנים, שאותם נשימות ששרון הזכירה, כאשר אנחנו עושים פעילויות מהנות עבורנו, אנחנו מגבירים את הרווחה הסובייקטיבית שלנו על חשבון מערכת תרחישי העולם העוין. כשאני מרגיש טוב יותר ביחס לחיים שלי, אז האיומים הקיומיים פוחתים. אני ככה מבסס את מערכת תרחישי העולם העוין. כמובן שבתקופה הזאת, שבבתי הקולנוע והתיאטראות סגורים, למרות שהם נפתחים עוד מעט, יש פחות אפשרויות לויסות שכאלה. אוקיי? אבל אני רואה אנשים זקנים בכל זאת הולכים, נגיד בדיורים מוגנים, הפעילות התרבותית לא הפסיקה. ההרצאות ממשיכות, ואני רואה אנשים זקנים הולכים ומתמידים בפעילויות התרבותיות ובדברים שעושים להם כיף והפוגה, ואפילו איזה מין אסקפיזם כזה שגורם להרגיש טוב ומבסס את תרחישי העולם העוין.
מנגנון נוסף שהוא בעיניי פחות אופטימי בתקופה הזאת, מנגנון חוסן נוסף הוא מנגנון של הבנייה מחדש. מערכת המשמעות בחיים יכולה להבנות מחדש, או בעצם לתת צורה ופשר לתרחישי העולם העוין. אוקיי? וכך היא יכולה בעצם לשנות משהו בתרחישי העולם העוין. כלומר, בתקופה הזאת אני חושב שזה אתגר מאוד גדול לאנשים זקנים, לכולנו, אבל אני חושב בייחוד לאנשים זקנים, להסתכל על האסון הזה שפוקד אותנו ועל המלחמה הזאת ולחשוב איזה מין עולם הם משאירים לדורות הבאים. כלומר, למצוא משמעות ופשר באיומים הקיומיים הנוכחיים זה אתגר מאוד מאוד קשה, ובאמת אחת האנשים הזקנות שאני מטפל בהם אמרה לי בדיוק את זה, שמזה היא מודאגת, שאיזה מין עולם היא משאירה לנכדים שלה. כלומר, היכולת שלה למצוא איזושהי משמעות שתבסס את תרחישי העולם העוין היא מופחתת. דוגמה אחרת שקרתה לי דווקא לא היא מטופלת, אלא ישבתי בבית קפה והייתה אזעקה, והלכנו כולנו למרחב המוגן, וראיתי אישה זקנה שנכנסת להתקף חרדה ממש. היא ממש הייתה בהתקף חרדה עם הפנים לקיר. ניגשתי אליה והנחתי יד על הכתף שלה ושאלתי אם היא צריכה עזרה. והיא אמרה לי שזה פשוט היום ונורא, שפעם היא הייתה שמאלנית והאמינה, ככה היא אמרה לי, אוקיי, בתוך התקף החרדה, פעם היא הייתה שמאלנית והאמינה בשלום, והאמינה בעתיד חיובי, ועכשיו מה? אוקיי, כלומר, במצב האיום האקוטי הזה, שבו היא הייתה עם תרחישי עולם עוין, עם התקשרות שלילית כל כך משמעותית, נורא היה קשה לה לגייס את המשמעות בחיים, את מערכת האמונות שלה, שבאמת המצב הזה ירער את כולם, אני חושב אולי את כולנו, עם מערכת האמונות שלנו ומערכת המשמעויות שלנו. אז זה ככה משהו לגבי מנגנון ויסות והבנייה מחדש. מנגנון נוסף שאני רוצה להזכיר פה הוא מנגנון של גמישות פסיכולוגית, שהוא מדבר בעצם על יכולת לחוות חוויות מנוגדות. היכולת לחוות מרכיבים שונים במודל ברמה מקבילה, לדוגמה להרגיש גם רגש חיובי וגם רגש שלילי באופן גבוה, או להיות גם עם התקשרות חיובית וגם עם התקשרות שלילית עם תרחישי העולם העוין, אוקיי? בו זמנית, המצב הזה של הגם וגם הוא מצב שאנחנו מכירים במחקר שאנשים זקנים מסוגלים יותר להיות גמישים פסיכולוגית, הם מסוגלים יותר למורכבות הזאת, לחוויות המורכבות האלה, והדבר הזה עוזר להם. אני אתן לכם דוגמה ממש קטנה ממחקר, ואיתו אני באמת אסיים, שבמחקר שעשינו על משקי בית של אנשים מבוגרים בישראל, ראינו שמי שהיה לו יותר גמישות פסיכולוגית, כלומר מי שהצליח להחזיק רמות מקבילות של חוויות מנוגדות, לדוגמה סימפטומים דיכאוניים וסיפוק מהחיים, ביחד, או סימפטומים דיכאוניים ומשמעות בחיים. מי שהיה לו יותר גמישות פסיכולוגית, היה לו פחות בעיות תפקודיות. היה לו פחות מחלות, פחות מגבלות בזיכרון, פחות בדידות ויותר פעילויות חברתיות. כלומר, גמישות פסיכולוגית אצל אנשים זקנים קשורה לתפקוד טוב יותר. וזה ראינו פה, וזה על פני מגוון רחב של מדדים תפקודיים. הממצא העוד יותר מעניין היה, שכשבדקנו את הקשר בין גמישות פסיכולוגית לבין תפקוד, ראינו שהקשר הזה חזק יותר כאשר תרחישי העולם העוין היו גבוהים יותר. כלומר, הקו הרציף שאתם רואים, זה אנשים שהיה להם יותר תרחישי עולם עוין. מי שהיה לו יותר תרחישי עולם עוין, אז הגמישות הפסיכולוגית נקשרה אצלו לפחות בעיות תפקודיות. כלומר, לתפקוד טוב יותר מאשר מי שהיה לו תרחישי עולם עוין נמוכים. כלומר, אל מול תרחישי עולם עוין, כמו שכולנו חשופים אליהם בעת הנוכחית, גמישות פסיכולוגית, שזה היכולת לחוות חוויות מנוגדות, היכולת להכיל מצבים מורכבים, היא עוזרת במיוחד, אוקיי? וזה מחקר שנעשה על אנשים זקנים. אז מה שאני בא להגיד לכם בעצם, אני בא עם מסר אופטימי בתקופה מאוד לא אופטימית, אז אני מתנצל אם זה לא מסתדר או לא מתאים למישהו, אבל אני חושב שזה התפקיד שלנו בתור פסיכולוגים, לשמור תמיד גם את האמונה או התקווה בחוסן או במשהו שישתפר. אז דבר ראשון הוא שאנשים זקנים נמצאים בסיכון מוגבר לתרחישי עולם עוין גבוהים, ושרווחה סובייקטיבית ומשמעות בחיים, כלומר מערכות העושר, יכולות לעזור לנו להתמודד עם תרחישי העולם העוין. רווחה סובייקטיבית עוזרת לנו לבסס או להפחית את תרחישי העולם העוין,
זה באמצעות כל מיני פעילויות שיכולות לקרום לנו להרגיש טוב, ומשמעות בחיים יכולה לעזור, לעזור לנו להבנות מחדש את תרחישי העולם עוין. אני חושב שהם אנשים מסכנים שאני עובד, מאוד עוזר להם, מאוד נשענים על התפקידים החברתיים שלהם, על על הסבאות או סבתאות שלהם, על ההתנדבויות שהם עושים. התפקידים החברתיים נותנים להם משמעות, ואני חושב שהיא עוזרת להם להבנות מחדש את תרחישי העולם העוין. וראינו שגמישות פסיכולוגית, כלומר יכולת לשאת חוויות מנוגדות, שהיא מאפיינת במיוחד אנשים זקנים, ושהיא, אגב, טיפול פסיכולוגי יכול לקדם אותה, אוקיי? את היכולת של אדם לקבל את החלקים החיוביים והשליליים כאחד, אז גמישות פסיכולוגית קשורה לתפקוד טוב יותר, במיוחד מול תרחישי העולם העוין, אצל אנשים זקנים. אז אני מקווה שבהרצאה שלי יש איזשהו מסר של תקווה, אוקיי, בימים הכל כך חשוכים האלה, שאנשים זקנים יכולים לקיים בכל זאת אושר, למרות תרחישי העולם העוין שלהם. אז תודה רבה על ההקשבה. תודה רבה רבה, כפיר, על המודל ועל החיבור שלו. אם אתה יכול להשאיר רגע את השקף הקודם, שניונת, אני רוצה לשאול אותך, האם אני מבינה שאנשים מבוגרים נמצאים בסיכון גבוה יותר לחוויה שהעולם עוין? וכמובן שזה במידה מסוימת אומר שגם החוסן שלהם אולי יותר פגיע. אבל אני רוצה לשאול, האם השני ממצאים שרווחה סובייקטיבית ומשמעות בחיים הם גורמי חוסן ושגמישות פסיכולוגית היא משאב, האם זה נכון בעיקר לגבי זקנים, קשישים, או רק גם לגבי כל אחד בכל גיל? זה כמובן נכון בכל גיל. לאנשים זקנים, אבל זה נכון במיוחד, במיוחד עם גמישות פסיכולוגית, בגלל שאנחנו רואים את זה הרבה פעמים בזקנה, שהיכולת להסתכל על החיים, זה בעצם לפי המודל של אריקסון, היכולת של אדם הזקן להסתכל על החיים ולראות את המרכיבים השונים של החיים שלו, ולמצוא בהם איזשהו פשר, ולראות את החלקים החיוביים והשליליים מתיישבים ביחד לכדי סיפור אחד, אז זאת אינטגרציה היא יכולת מוגברת. כלומר, זה כמו, לא אם להגיד שזה פריבילגיה שיש לאדם הזקן, או אם זה איזשהו צורך התפתחותי של האדם הזקן, להסתכל על החיובי והשלילי ולהיות בעמדה יותר מקבלת. אז אני חושב שזה במיוחד רלוונטי לאנשים זקנים, אפילו שזה רלוונטי לכולנו. זה רלוונטי בשבילם כי הם יותר מצליחים לעשות את זה, או זה רלוונטי בשבילם כי הם יותר זקוקים לזה? אני חושב ששני החלקים שאמרת הם ממש משלימים. כלומר, בגלל, אני חושב, אני לא מכיר מחקרים סיבתיים על זה, אבל שבגלל שהם זקוקים לזה, הם מגייסים את זה יותר. אוקיי? כלומר, הם מפתחים את זה יותר, שזה זה תוצאה של הצורך, אבל המחקרים שלנו הם קורלטיביים, כלומר, אנחנו רק רואים שיש להם יותר מזה. Okay, אז החוסן הוא בעצם התרופה לחוויית העולם העוין, כל האלמנטים של החוסן שהתגשת, והשאלה היא, ואנחנו צריכים להיות מסוגלים לשאת את התנועה הזאת בין החוויות כדי, ולאנשים מבוגרים זה במיוחד משמעותי, כי הם יותר פגיעים למצבי עוינות. תודה רבה, תודה. ואנחנו עוברים אל דניאלה אייזנברג שפרן, שהיא פסיכולוגית קלינית, היא ראש התוכנית לפסיכולוגיה קלינית של המבוגר והזקן במרכז האקדמי רופין, והיא מנהלת את מרכז קמה, גם הוא במרכז רופין, ונמצא בזיקה לתוכנית, מרכז שמטפל במשפחות מבוגרות, עושה הערכה וטיפול פסיכולוגי במשפחות מבוגרות. אז דניאלה, תודה רבה, ואנחנו עוברים אלייך. תודה רבה, ובאמת מעניין ומרגש וגם מחזק, וצריך את זה בימים האלה להיות כאן. אני ברשותכם אהנה מהדברים של קודמיי, שקולגות נפלאים שלי, ואבקש לתת כמה הערות סיכום קצרות יותר מתוך החוויה במפגש הקליני עם אנשים מזדקנים וזקנים, ואני אתחיל אולי מכל קצת שונה, קצת יותר פסימי, שמעמיק בנקודות הקשות שהקולגות שלי תיארו, כמו הקושי דווקא בימים האלה להישען על חוויית המשמעות כמרכיב שיכול לתמוך בחוסן. אני רוצה להוסיף קצת עומק להבנה הזאת, ואני חושבת שאם אני אלך על
כותרת שנבחרה, שביתי אינו מבצרי, אז אני חושבת שאנחנו נמצאים באיזושהי התנגשות ומאבק בין החלומות השמורים לחלומות השבורים. ויש פה איזושהי דילמה של כוחות האגו, וכל אחד הוא שונה, וכל אחד מביא איתו גם לתוך המערכה הזאת כוחות שונים ואישיות שונה, שמשפיעה על האופן שבו הוא מצליח להתמודד. אני רוצה להתחבר קודם כל בתובנה הראשונה, מתוך שתיים, זה יהיה קצר, לתחושה של המשמעות שכפיר הזכיר. אני רוצה להגיד שבמחקר על הזדקנות מוצלחת, ודווקא על מרכיבי החוסן שתורמים להזדקנות ולזקנה מוצלחת, גם פסיכולוגית, גם קוגניטיבית, נוירופסיכולוגית, אחד המרכיבים הוא משמעות. ומשמעות כוללת בתוכה חוויה של מורשת. מה אני משאיר לדורות הבאים, מה יישאר אחריי, מה יזכרו ממני, איזו תרומה הייתה לי למה שאני משאיר אחריי. התחושה הזו היא חלק מחוויית עצמי שמאפשרת רווחה נפשית בזקנה. ואי אפשר להתעלם מהעובדה שאנחנו בחודש וחצי האחרונים נמצאים בפגיעה גדולה מאוד בתחושת המשמעות סביב חוויית מורשת. יש פה איזושהי פגיעה אנושה בירושה המוחשית והרעיונית שאנשים זקנים חווים, ובשונה מכל מצב טיפולי אחר, שבו הרבה פעמים אנחנו, הפסיכולוגים של הזקנה, פונים לאנשי הטיפול ואומרים, אל תחשבו שאין זמן ואין עתיד, דווקא כי האדם הוא זקן. ההפך, ההזדמנויות הכי גדולות נמצאות בטיפול פסיכולוגי בזקנה, אבל זה למפגש אחר. פה, בהרס של הירושה המוחשית והרעיונית, לא בטוח שיש מספיק זמן לתקן, והחוויה של האנשים שאני פוגשת היא שלא בהכרח יהיה מספיק זמן לתקן את זה. זה שבר מאוד מאוד גדול. אני אוסיף לו שיש מושג שנקרא טראומת בגידה, מושג שהרבה פעמים מדברים עליו, שאנשים חווים אותו מהמדינה, מההנהגה. בחוויה שלנו היום, בהקשר של בחירת המקום, גידול הצאצאים ביישובי העוטף, אני פוגשת אנשים מזדקנים וזקנים שחווים לא רק את המדינה וההנהגה כבוגדת, אלא גם את עצמם, את הבחירות שלהם, כבחירות שיש בהן אשמה או אחריות למה שחוותה המשפחה, או לאיך שנראית כיום המורשת. אני רוצה להגיד שזאת חוויה מאוד מאוד עמוקה וקשה, ואני במפגש הקליני מוצאת שאין לי מילים לגביה, ותכף אני אגיד מה אני חושבת שאפשר לעשות אם אין המילים האלה. אבל זאת תובנה אחת, ורציתי ככה להניח אותה כאן מתוך ההתנסות. הדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו הוא דבר שנאמר הרבה פעמים, שואה שנייה, מה חווים ניצולי השואה, ניצולי שואה שמתייחסים באמת לדמיון אולי במידת האכזריות, לשוני במשך האירוע, לכל מיני היבטים שאנשים מתייחסים אליהם. ואני רוצה לקחת רגע עמדה טיפולית בהקשר הזה, כי בישראל יש ניסיון הכי גדול בעולם בטיפול פסיכולוגי בניצולי שואה. אבל כן צריך לעמוד על כמה הבדלים, אני חושבת, שנמצאים מבחינתי בחוויה שלנו במפגש הקליני. הבדל מהעבודה עם ניצולי השואה עד היום, והאפשרות לצמיחה מתוך טראומה, שזה מושג סופר חשוב בכל מה שאנחנו עושים. אני רוצה להגיד שהניצולים, ניצולי השואה שישראל ידעה לעבוד איתם עד היום, תפסו את הצאצאים שלהם שגדלים כאן כמוגנים. התקומה של מדינת ישראל, מיתוס הצבא, הנרטיב הקולקטיבי של לעולם לא עוד, אפשר איזושהי תחושה שהם השיגו משהו עבור המשפחה שלהם אחר, הווה טוב יותר, עתיד טוב יותר, משהו שיכול היה ליצור את המרחק בין מה שהם עברו, הבחירה להיות בישראל, בין אם היא הייתה מאוד נשלטת, לא נשלטת, לא משנה כרגע, היא מנתקת מרחק מהחוויות שהיו שם, ונותנת
ברמת המורשת, ברמת החוויה המשפחתית, אלמנטים שנותנים המון כוח וחוסן, קשר עם נכדים למשל שהוזכר כאן, זה היה מאוד חשוב לאפשרות לצמוח מהטראומה. היום אנחנו נמצאים במציאות אחרת. הטראומה כאן היא רב דורית. העול הרגשי מושפע מזה. אני בוחרת להשתמש במושג שטבעה דוקטור ליאורה ברטור שלנו כאן, שכול מזדקן, שצפוי לצאצאים של ניצולי השואה, או לצאצאים של הזקנים. הם רואים את הילדים שלהם מאבדים ילד. הם מודעים לחוויה מאוד קשה שנים קדימה שצפויה למשפחה שלהם. הדבר הזה מאוד מאוד קשה ומקשה על האפשרות לצמוח מהטראומה. במקום הזה ולאור הזמן, אני לא יכולתי לדבר על זה כמובן שעות גם מהדוגמאות הקליניות, אבל בנקודה הזאת אני רוצה ברשותכם להגיד רגע אולי משהו על מה כן, ואני לא אשת בשורה, אני בסך הכל אישה קטנה עם ניסיון קצר, וכשאני שואלת את עצמי מה כן במפגש הקליני, אני מרשה לעצמי, ואני רוצה שגם אתם תרשו לעצמכם להגיד, קודם כל אולי לא. מה כן? אולי קודם כל לא. לא כל הפרוטוקולים שאנחנו מכירים, ולא כל מה שידענו, ולא לגייס מיד את הנרטיב של תפיסת העתיד והכוחות. רגע, אפשר לשהות ולהיות בתוך האסון הזה. אנחנו לא בתחרות למי יש יותר כוחות, או מי חוזר יותר מהר לתפקד. כולם צריכים תמיכה. לא פעם פגשתי אנשים שאומרים, אבל אני אפילו לא במעגל שלישי, רביעי, חמישי. זה בסדר, המצוקה הזו היא קולקטיבית, והחוויה הנוראית כרגע היא לא קשורה, כמובן שהיא קשורה, אבל היא לא מייתרת את המצוקה של מי שאין לו אדם קרוב, בן חייל, חטוף בעזה, חס וחלילה, והלוואי שיהיו בשורות טובות לכולם. לכולנו מותר לכאוב את החוויה הזאת, ומזדקנים וזקנים כואבים אותה גם בהיבט הכל כך עמוק הזה של חוויית מורשת שבחרתי היום להדגיש. לאט לאט, בתוך השהות בתוך המקום הזה, אני כן אגיד שכשחושבים על מה כן, אז הכוח של קהילה, כפי שגם ציינה שרון, הקבוצות הקולקטיביות מתוך הקיבוצים, מתוך היישובים הסגורים, מתוך קהילות דתיות, שיש הרבה דמיון אגב בין הקהילה הקיבוצית לדתית בהקשר הזה, הן קבוצות שיכולות לתת כוח, ואחת המשימות של הקהילה תהיה להבטיח שימור של מורשת, לשחזר הישגים, לזכור תרומה אישית וקולקטיבית, לעזור לחזק את הפן הזה, שיכול לתרום למשמעות, והמשמעות בתורה נותנת את גורם החוסן שמגביר רווחה נפשית. ואני בוחרת לסיים ברשותכם במשפט אחד על מה לא. כי אני חושבת שגם זה צריך להיאמר, וזה לא ממקום טיפולי, זה מהמקום האנושי והחוויה הישראלית שלנו. אז מה לא? מה ממש לא? כוחנו באחדותנו, זה נאמר לא פעם. הסתה, פוליטיזציה, פילוג, הדברים האלה פוגעים באופן קונקרטי ביכולת השיקום של הפרט, ביכולת להרגיש את העטיפה, להרגיש את האכפתיות, ופוגעים בחוסן הלאומי שלנו. ובזה אני אעצור. תודה רבה רבה רבה. מאוד חשוב, ותודה דניאלה, ואני רוצה לשאול אותך ככה, אני חושבת שהיטבתי לתאר את הפציעה, הפציעה במורשת, הפציעה במשמעות וחוויית הבגידה, ואין מספיק זמן לתקן, ואולי מתוך זה, אחרי איזושהי שהייה תצמח איזושהי תקווה, אבל את יודע, אנחנו אחרי, באמת עברנו מתקופה של מלחמה חברתית, המחאה, בתקופה של אסון מאוד גדול. רציתי לשאול אם גם בתקופת המחאה הרגשת התצפית שלך הייתה של פגיעה אנושה במורשת ובמורשת, או בזה שיש לי מה להשאיר אחריי, או
כאן את מזהה משהו בסדר גודל אחר בגלל העניין הזה של אובדן המוגנות. תודה על השאלה. אני חושבת שבתקופת המחאה, אנשים שלקחו חלק, לא משנה אגב באיזה צד פוליטי או לא פוליטי של ההפגנות, כי היו גם הפגנות לא פוליטיות, אני מסכימה שחוויית המורשת הייתה הדבר שלא פעם הזקנים חשו שהם נלחמים עליו, אבל הם לא חשו שהם הפסידו עדיין. זה נתן מוטיבציה מאוד גדולה ופגשת הרבה מאוד מזדקנים וזקנים ברחובות, נלחמים על המורשת שלהם עם מקום של אופטימיות, ומה שקרה ברחוב נתן גם אופטימיות ותחושת כוח. פה התחלנו ממהלך אחר. הרבה מאוד מהזקנים ולא רק מהזקנים, בשבעה באוקטובר, ב-12 בצהריים, הרגישו שנגמר, שהפסדנו. שאנחנו לא מתחילים עם, זה לא מאבק שיש בו מה להציל. אני חושבת שפה משהו מאוד מאוד שונה. בעיקר, נקרא לזה, המישן הזה של לא עוד פעם נפל, כאילו של... בהחלט. אנחנו מוגנים. ומלאכת התיקון היא קשה, את אומרת. היא מאוד קשה. אני אתחבר למה שאמר כפיר, כי אני מאוד נהנית להיעזר בכוחותיו של כפיר. יש לנו תפקיד, וזה צריך לתת לנו את הכוח, ולכולנו יש תפקיד, ואנחנו נצטרך לעשות אותו, ואנחנו נעשה אותו, אנחנו כבר עושים אותו. אבל אנחנו צריכים להתאמץ. כמו בכל טיפול בדיכאון, צריך להתאמץ לקיים שגרה, צריך להתאמץ לשמוח עם הילדים, צריך להתאמץ להיות שפויים, גם אם זה לא טבעי לנו כרגע. להתאמץ לייצר משמעות. טוב, זה לא אופטימי, אבל זה נחוש. זה גם נחוץ. אני חושבת שמותר להיות לא אופטימיים בשביל לא לדלג מעל דברים שאחר כך עוד יחזרו אלינו. להכיר בהם ולאט לאט יחד איתם לצמוח. כן. אני חייבת להגיד בסעיף האופטימיות הכפייתית שלי, שבאמת זו תקופה קשה, גם אני לא מסוגלת אפילו להגיד, שאני אומרת ערב טוב, אני אחרי זה אומרת איזה, מה טוב ואיך המילה יצאה לך מהפה. זה תקופה באמת שלא ידענו כמותה מבחינת עומק האבל והחדירה של האבל לתוך כל תא בגוף שלנו. ועם זאת יש משהו באופן שבהתגייסות הלאומית חברתית שהייתה פה, שבי... אולי, כאילו לא יודעת, כאילו יש, גם זה פה. אני חושבת שאם מותר לי רק להעיר משהו קטן, גם בהמשך לדברים של כפיר וגם בהמשך לדברים של דניאלה ושרון, שהיכולת לחיות גם וגם היא תהיה המבחן הגדול של הגמישות הפסיכולוגית והחברתית, כי בוודאי ייקח הרבה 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 זמן. שבו הרבה מאוד אנשים יחיו בשני עולמות, כמו שאנחנו רואים הרבה פעמים בשכול לאורך השנים. ואנחנו כאנשי מקצוע, אני חושבת שאנחנו צריכים להיות נורא נורא צנועים באמת, ולהבין שהיום אנחנו בתקופה שהעולם, כן, שהעולם הכואב, המאיים, המפחיד, הוא עדיין מאוד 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 דומיננטי. מאוד דומיננטי, ורק לאט לאט נוכל גם לעבור לצד השני, לעולם האופטימי, עם התקווה, ובאמת ההבדל הגדול בין הצעירים לזקנים זה שאנחנו יודעים שהזקנים הם בשלב בחיים שלא בטוח שהם עסקו, להגיע לאינטגרציה הזאת בין הטוב והרע, בין העושר והעולם העוין, וזה עצוב. כן. אז אי אפשר לדלג על התהליך וגם להכחיש את בעיית הזמן. כן, כן. כן, ובתוך זה יש באמת כל מיני סיפורים גם ותופעות של... אני שמה את זה, כולי נתייחס, יש לנו ככה, תכף אני אזמין את ניצה, עם החוויה של הסובייקטיביות שלה, כמייצגת גם את קבוצת הגיל וגם את המקצוע, אבל
יש גם תופעות של המון, לא יודעת איך להגיד, תושייה, חוסן של אנשים מאוד זקנים, שהם מתוך הסיפורים של מה שקרה בעוטף, וגם אל מול האסונות המשפחתיים של מין התייצבות כזו. אתם רוצים משהו להגיד על הדבר הזה? כל אחד מכם, לא שרון, כפיר. אני התרשמתי ככה מאיזה מטוטלת, שבצד אחד יש איזה צורך להתאושש, להתאושש מההלם העמוק, ומצד שני יש איזה רצון, איזה משאלה, כמעט כאילו להתעורר מחר בבוקר, בבית, בקיבוץ, ביישוב, לא משנה, יש איזה משאלה וגם אמירה שזה יקרה. זה יקרה בזמנים שלנו, זה יקרה. יש ממש מטוטלת בין שני הקצוות האלה. בין תקווה לייאוש. כן. טוב, ניצה לרגע יצאה מהפריים, אבל אני אתחיל להציג אותה. ניצה, את שומעת אותנו? אז דוקטור ניצה ירום, פסיכולוגית קלינית, עוסקת הרבה בכתיבה פסיכואנליטית, קשורה לגוף, קשורה בכלל לפסיכותרפיה, כתבה בשנים האחרונות ספרים רבים שכל אחד מהם הוא סוג של מצפן כזה ואחר לעבודה הטיפולית בגילאים שונים, היבטים שונים, ובשנים האחרונות היא פעילה מאוד ומנוע מאוד משמעותי בפסיכולוגיה של הזקנה, הפסיכולוגיה ההתייחסותית של הזקנה, סובייקטיבית של הזקנה, ונשמח לשמוע ניצה איך את רואה את זה. את במיוט כרגע. ניצה, את במיוט, עוד שנייה, ניצה, ניצה. צריך להסיר את המיוט. כן, כן. זהו. אני אומרת שזה לכבוד לי ולעונג להיות מול הגרעין הצרוף של הידע על הזקנה שבא מרופין. אני היחידה פה שמייצגת משהו אחר, ואני שמחה לעשות את זה, ואני רוצה לתת לכל הזה איזשהו בלנס. אני הולכת לעשות משהו מאוד מאתגר, אני לא יודעת אם הוא יצליח, אבל לתוך מה שהכנתי אני רוצה להציג נקודות מבט מהעולם הסובייקטיבי שמאתגרות כמה דברים שנאמרו פה, אני לא זוכרת אם זה ליאורה או שרון, לבקש ולקבל עזרה, בדידות על העניין הזה של האינטגרציה וחוויות המורשת אפילו. אני אתחיל, אתם תכף תראו איך זה משתלב. חשבתי שאני אבכה, כי אין מצב שבו מדברים על מה שקורה בהווה שאני לא בוכה, הייתי לגמרי חדה, אבל לא בכיתי אפילו פעם. אני רוצה לדבר על הסובייקט, קודם כל על הכותרת שלי, להיות סובייקט זקנה. הסובייקט הזקנה זה אני, שבחרה לייצג תיאוריה חדשה של זקנה חדשה, בתנאים שהם חדשים, כן, גם כן וגם לא. בחמישה הכנסים שמפרסים, שעשינו במסגרת מפרסים על הזקנה, זאת הייתה המסגרת התיאורטית שרצינו לבסס אותה ולדבר ממנה, לא רק לדבר על, אלא לדבר את. אני מדברת כסובייקט שמדבר אותי. עכשיו, לדבר, נכון הוא שמה שנאמר פה הוא ברגישות אדירה, אבל הכל שאני רוצה להביא אותו הוא מכניס עוד נואנסים לחוויות של הסובייקט הזקן של היום, שהוא לא רק אובייקט לעזור לו בקשיים שלו, נגיד בירידה אל המוות, למשל אני ראיתי השבוע איזה מאמר שנתנה ננסי מקוויליאמס, והיא דיברה על יורד לו הכוח, יורד לו הזיכרון, יורדת לו השמיעה, אז אני אומרת על החוסנים, על הדברים שאנחנו קראנו להם האתגרים, אני ארצה להדגיש.
עכשיו, הרעיון שלנו בחמשת הכנסים, ואני רואה את המפגש של היום כמין קרוס כזה בין הפסיכולוגיה של הזקנה, שאתם מביאים אותה ככה full body, ובין הראייה של התיאוריה החדשה, להכפיף את הזקנה לפרספקטיבה ההתייחסותית, ולתת מקום לאדם הזקן כאובייקט וכסובייקט, לשמוע אותו ולא רק לדבר עליו, לתת מקום גם לאובדנים וגם על האתגרים שקוראים להם חוסן, כשהם ארוגים זה בזה, ואני חושבת שכפיר דיבר על הקושי הזה ועל הרגישות הזאת מאוד יפה ומאוד ברור. אני אתחיל לדבר על עצמי פה. אז ככה, ביתי איננו מבצרי. זה הכותרת של יום העיון. אני מוכרחה להגיד שאני כסובייקט זקנה לא פוניתי מהבית שלי, לא בדרום ולא בצפון, אבל הזקנה עוקרת אותנו מן התרבות שבה אנחנו חיים, למשל דרך הטכנולוגיה. אני ראיתי את זה בפעם הראשונה בחדות שלו בקורונה, שחברות הזמינו אותי לאיזה אירוע קריאת שירה בפסיכולוגיה עברית, ואני מצאתי את עצמי אומרת, לכו ליהנות, אני הולכת קיבינימט. אני נפרדת מחללית האם, זה מדי קשה בשבילי. אז איזה חוויה אני רוצה להביא למציאות הקשה, שקראתי לה ימי חירום קשים, התמה שלי זה שאני לא מתנדבת לשום פעילות מקצועית או אחרת מאז השביעי לעשירי. לא מתנדבת. אני אקטיביסטית, אני מעורבת, אבל אני לא התנדבתי. אני רוצה לדבר על הרגש שהחוויה הזאת שאני לא מתנדבת עוררה בי. זה גוש, כאילו אני מוטבעת בפעילות, עימות של בטון שהוא קרוי בושה. זה להתמודד עם זה שאין לי כוח, שאני זקוקה לאנרגיה שלי, להישרדות, ואני לא יכולה לרוץ בין המתנדבים השונים, בקלאס ששמעתי על ההתנדבויות במרכזי פינוי שונים. לא יכולתי לדמיין את עצמי אפילו שם. וכאן באמת החוויה שתיארתי קודם, החוויה של להיות עקורה מן העולם, ניתקת מחללית האם ולבדך בחלל, אז כן, אני מוכרחה להגיד שזקנה היא ניתוק מהבית של החיים. ואני הולכת לחדד את זה עכשיו. תראו, אני כותבת עכשיו ומתעדת שנה בחיי כסובייקט זקנה, שאני מקווה שזה יהיה לספר, התשתית התיאורטית, הפסיכואנליטית, לא שרתה אותי, כי זה הכל מתחיל בחוויות של ילדות רכה. חיפשתי מודל אחר, וחברי לחקירה, יורם קנצלר, שהוא מרצה לפילוסופיה יהודית בסמינר הקיבוצים לפני פרישתו, הציג לי את ז'אן אמרי בספרו ההזדקנות, מרד וכניעה. לאמרי יש חמישה מדדים להזדקנות, שאחד מהם הוא לא אבין יותר את העולם. אני לא אמנה את האחרים, זה לא פה המקום. ואני הייתי בדיוק שם כשנזרקתי מחוץ לתרבות, כשלא התנדבתי. עכשיו, מה קרה? כאן אני יכולה להתכתב עם כפיר. בתחנת האוטובוס שלי, ברחוב יהודה המכבי, מצאתי מודעה שהיו לה לשוניות כאלה, כמו שאתם מכירים, שמשאירים טלפון עם מישהו רוצה לפרסם את עצמו או כבייביסיטר או דוקסיטר, אבל מישהי כתבה ככה, על שוניות, על כל לשונית היה, אם אתה עצוב, זה בסדר עכשיו. אם את לא מתנדבת, זה בסדר עכשיו. אז אני צריכה לפנות לפרויד כדי לקבל איזה חיזוקים שבאים מעולם שיותר מוכר לי. פרויד אמר, ואני מסתמכת על זה הרבה, שכל מצב אנושי הוא חומר לחקירה. אין עליון ותחתון. הבושה שלי והחוסר התנדבות שלי זה לא משהו שצריך למחוק אותו, לסלק אותו כי הוא מגעיל והוא לא חברתי, ואז נרגעתי. והתחלתי לחשוב. מלחמה, נגיד, הכותרת של יום האיום הזה הוא מלחמה וטבח.
על המלחמה. אני הייתי בת 3, כשירדתי לרחוב בילו בחיפה בזמן עוצר, וחייל בריטי בקומטה אדומה סימן לי לעלות הביתה. אני זוכרת. הייתי בת 30, חגגתי יום הולדת 30, כשכיהנתי כקבנית בבית חולים פרפוריה, החל מהיום השלישי לקרבות של יום כיפור ברמה, שהורידו חיילים שרופים, קטועים ומה לא. את יום הולדתי ה-80, אחדים יודעים את זה, הייתי צריכה לחגוג ביום שבו נולדתי, בראשון לנובמבר, אבל דחינו את המסיבה הגדולה, כי הכל סגור ואי אפשר לעשות את זה עכשיו, כי כבר היינו במצב. אבל פה אני אגיד משהו שמתחבר לתמות שעלו פה, הפיצועים הקטנים של ההתמסרות ההדדית, ובועז שלגי דיבר על זה השבוע, הפיצועים הקטנים, החגיגות הקטנות שעשו איתי ולי, היו מתנות מתוקות מאוד. וכאן אני רוצה באמת להגיד שעל ללמוד לקבל ולתת, והבדידות זה משהו שאנחנו לא צריכים לחכות עד שבן אדם יהיה עמוק בתוך הזקנה, בשביל לחדד את התחושה הזאת, אני למדתי את זה על בשרי, שכשאתה אומר אין לי כוח, או אני צריך עזרה, או אני לא מסתדר, אז זה פוגש הרבה פעמים צד שני ששמח לבוא ולתת, ובנתינה ההדדית הזאת, בהתמסרות ההדדית, יש אינטימיות שקושרת בין האנשים, והיא לעצמה מוציאה מן הבדידות, והיא מתוקה מאוד, והיא לא מוגבלת לשום בן אדם. זאת אומרת, אני יכולה לעשות את זה, אני פה רק דוגמה, אני לא מביאה את עצמי, זה, אבל אם אני יכולתי או יכולה, או יכולים איתי להזמין אותי, ואני יכולה להגיד לכם, בתי קפה פנטסטיים בדיזנגוף, שהחברות החותרות שלי לקחו אותי, זה פשוט מתנות קטנות בזכות עצמן, רק שתבינו את זה. עכשיו אני רוצה, על העניין הזה שהחיים שלנו רצופי מלחמות, שסיפרתי מעצמי, ואני רוצה להביא את הדוגמה של ניצה פרץ בת 95 מנירים, שהייתה לחודה בממד עם המטפלת הפיליפינית שלה שרעדה מפחד, ועליה אמרה ניצה פרץ, מסכנה, איתה פחדה, אני הייתי ילדה בעין חרוד, כשהערבים ירו עלינו, משמע שאנחנו זקנים שרגילים. האינטראקציה הזאת, ההתכתבות הזאת, הוויסות הזה בין האבל או האובדן ובין האתגר, זה עניין של רגעים בתוך ההווה, זה לא עניין של מצבים, זה אפילו לא עניין של אישיות. אז אני יכולה להגיד על עצמי שאת הקונגלומרט הזה של מי שאני, אני יכולה לפגוש בפחד כשהייתי בעצרת לתמיכה במשפחות החטופים במוזיאון תל אביב, והייתה אזעקה ורצו כולם לאזור המוגן ואני נדחפת, הייתי בפחד גדול. אבל כשאני יכולה לבכות 3 שעות בעצרת שבוע אחרי זה, אז אני רואה שאני יכולה להכיל רגשות שונים, לבכות המון, וזה לאפשר לאחרים סביבי לא להיות מנותקים מהרגשות האלה, כשהם רוצים או יכולים, שואלים מה קורה לי, הם יכולים להתחבר על זה. אני הפכתי להיות מצד אחד בן אדם נצרך, ומצד שני סוג של מיכל, שיכול להכיל את כל אוסף הרגשי הזה ולקרוא בשמו, אמרתי בושה, אמרתי איזה פרספקטיבה היסטורית, אמרתי בכי, אז דיברתי פה מצד אחד על האובדן שמבייש אותי, שמחריג אותי מהמין האנושי, ומצד שני על החוסן, על היכולת שלי להתבונן סביבי כמעט באופן פילוסופי, זה משהו שמתכתב עם מה שדניאלה אמרה, על העניין הזה שאין מורשת, אני מרגישה שאני, זה מה שאני מרגישה, אני לא מציעה את זה כסקורה, כאנתרופולוגית שלוקחת חלק בתהליך חברתי מדיני של הארץ שלי, זאת אומרת שיש לי תפקיד היסטורי ללוות את הסקנה הזאת בת 75, שהיא עוברת איזה משבר, וייצא מזה משהו, ואני עדה, ואני שותפה, ואנשים אמרו לי, בואי לפורטוגל, ובואי לפה, ובואי לשם, ואני אומרת, אין לי מה לחפש שם, אני פה. אז אני אסיים בזה, ואם אפשר יהיה לקחת את זה לאן שתצאו, אני בידכם.
תודה רבה רבה. אנחנו לפני סיום, עם באמת שפע של מחשבות והמשגות לגבי הזדקנות בעת הזו, עם כמה רפלקציה שאנחנו יכולים לעשות מתוך זה שכמו ששרון אמרה, אנחנו אפילו לא בפוסט, אנחנו במין מצב הישרדותי, ושצריך להסתכל בתוכו, ובאמת התקווה והייאוש מטלטלים, ושאלת הזמן והבושה, ותודה ניצה על השיתוף המאוד מאוד גלוי והעזה להגיד, אני לא יכולה כרגע להתנדב, או אני, הבושה שלי על המצב. אמרתי להתנדב. מה? אמרתי להתנדב. אין לי כוח. שאפשר גם להגיד אין לי כוח, זה מתחבר למה ששרון את אמרת, על העניין של לבקש, כן? אני יודעת לבקש, אבל פה זה הגבול שלי, אני עומדת בזה. ובאמת המוות של אנשים צעירים, כאילו, אני לפחות הייתי בהלוויה של אחד הנרצחים במסיבה, שהוא חבר טוב של בני, ו... קראה לי את הלב וסבתא שלו שאמרה, אבל זה היה התור שלי, למה הוא? כאילו, מה, כאילו של שיבוש סדרי עולם, שקשה לקבל אותם, ותהליכי אבל מורכבים, ואם יהיה זמן לייצר מורשת, ומה שאנחנו יודעים שצריך לייצר משמעות למוות, ואיזשהו סוג של לבנות משמעות, ואיזושהי עלי ירוק שיוצא מתוך הענף השרוף, והשאלה אם יש עוד זמן לזה, ואם אפשר לעשות. לפני שאנחנו מסיימים, אני רוצה ככה לשאול את המציגים העיקרים שלנו להודות לכם ולשאול אם יש משפט שאתם רוצים להגיד לסיכום, אני אודה לכם. ככה משהו שלא מורשת, אבל איזשהו סוג של... אני מוכנה להגיד, מכיוון שלקחתי פה את הצד האופטימי, אז אולי, סליחה, הפסימי, אז אולי אני אסיים במשהו אופטימי. אני אגיד שמה שאני מרגישה שהוא נכון לי כמטפלת וכבן אדם, זה באמת לפגוש את האדם המזדקן או הזקן, וקודם כל לשאול ולהקשיב, וזה נכון בכל הקשר, אבל פה כרגע באמת המומחיות שלנו היא בלשאול, היא לא בללמד, היא לא להסביר, וההחזקה היא בלהיות ליד ולהיות עם, ולתת כבוד לכל מה שיבוא, ובזה נעמוד. אני בכל זאת רוצה להגיד משפט. מה שניסיתי להעביר, שהעניין הזה של בדידות, הוא כאילו זה חותמת על הזקנה, והיכולת לעודד אנשים לא רק לדבר עם איש מקצוע, אלא לדבר, אני... התחלתי בגיל 78, אנשים יודעים לחתור במועדון חתירה בירקון. היכולת ליצור קשר עם האנשים, לדעת שאתה מבקש עזרה, אבל אתה גם נותן אותה, שיש דברים שאתה עושה פיזית בספורט, שמרגיעים אותך יותר מאיזה מילים שמישהו אמר, או מכישלון שלך. אתה פתאום רואה שקמת בלילה 1,000 פעמים במחשבות תורדניות, אבל עשית משהו טוב על הנחל, והכל נמחק. אז יש לנו חוויות מאזנות שאפשר לעודד אנשים להשתמש בהן. תודה, חשוב. חשוב. כפיר? שרון? אני מסכימה עם כל מילה של ניצה. מודה מאוד על המילים האלה. אני לא רוצה להסכים, אני מרגיש שניצה, את עודדת אותי מאוד מאוד בשיתוף שלך. זקנה חדשה, חברים. הכנה שלך ביכולת להיות עם הרגשות, זה לא רק דיבורים תיאורטיים שלנו ככה, שלי פה על רעיונות תיאורטיים, אלא את, מהחוויה שלך, את נותנת לנו את הדבר הזה, שכמה להיות עם המורכבות של התקופה הבלתי אפשרית הזאת, איזה אתגר גדול זה. לכולנו ולאנשים זקנים, ותודה. ליאורה? תודה לשרון. אני ממש ממש מצטערת ומתנצלת, כי הייתה לי תקלה באינטרנט בבית, ופספסתי חלק גדול מהדברים שניצה אני יכולה לדמיין או לתאר לעצמי, כמה הם היו מרתקים ואמיתיים,
כמו שאני מכירה אותך ניצה, ואני לא יודעת אם הזכרת שחגגת, אפשר להגיד, בראשון לנובמבר, חגיגה 80, ובהחלט מודל, מודל לאופטימיות, משהו מאוד מאוד חיובי. אני הייתי מסיימת אולי במשפט שאני מרבה להשתמש בו, ושקיבלתי אותו בירושה מאחת המטופלות שלי לפני הרבה שנים, שאמרה אור וצל, שהחיים זה אור וצל שמשמשים בערבוביה. והיא נתנה הרבה דוגמאות לזה, ונראה לי שהיום אפשר להפוך את זה ולהגיד צל ואור משמשים בערבוביה, אבל אנחנו כולנו מקווים שזה יחזור להיות אור וצל, ואנחנו נחיה עם הטוב ועם הרע, על הדבש ועל העוקץ, כמו שכפיר אמר, עם האושר, עם העולם העוין והעולם הטוב, עם המורשת שהייתה והמורשת שתהיה, ואיכשהו יהיה טוב. אנחנו חייבים להאמין בזה. והרבה זקנים יש להם את החוסן והיכולת לשרוד גם את הימים הקשים האלה, למרות שהזמן שלהם מאוד, ואולי בגלל שהזמן שלהם מאוד קצר, אז הם עושים מאמצים מאוד גדולים לאחז באור למרות הצל. אני לגמרי מתחברת, ואני רוצה להוסיף עוד שני דברים. אחד זה שבאמת האירועים האלה הם כל כך גדולים, שהם לוקחים אותנו לחיפוש אחר משמעות ומורשת, כאילו, בגלל שיש כזה שברון, אז אנחנו מחפשים תשובות יחסית גדולות, איך נציל את המדינה, איך נציל את החברה, איך נציל את החזון של העם הבטוח בארצו, אבל לפעמים צריך לחזור למקומות האלה של משמעויות יותר צנועות וקטנות, וכאילו, מה כרגע יכול להיות מי צריך אותי, מה חשוב לי, מה המשמעות שלי בתוך המצב שאני נמצא בתוכו, זה לא במקום האבל או על מה שנשבר, אבל כאילו שיש, בתוך זה, לי זה עוזר, שכנה שאני עוזרת לה במשהו, או שעוזרת לי, או לראות את החשיבות של המשפחה, או לראות שהעצים בגינה עוד בסדר, או את הדברים שהם המשמעויות היותר נקרא להם פרוזאיות של החיים שלנו. שהחיים שלי הם לפחות לא רק רע, החלום הציוני, זאת אומרת, כאילו של כל מיני דברים שעומדים וקיימים, וגם את החוסן החברתי, והדבר השני, ושבגינו הערב הזה הוא מאוד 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 חשוב בעיניי, וצריך כאילו, שבאמת המקום הזה עם כל הקטסטרופה שיש והאובדן והשכול, יש סכנה שציבורים שונים יהיו שקופים, כי הם לא בחזית השכול הזה, ונורא חשוב לדבר כל הזמן את הזקנה, את הקול של הזקנה, את הילדים, את מי שיש לו צרכים מיוחדים, את אנשים, כי אנחנו גם נראה את זה לאט לאט לדעתי אותו, שכאילו להשתדל גם לא לדבר בכל אחד, ושלא לא להיות שקופים באיזשהו אופן, או לא להשאיר אנשים שקופים בתוך המהלך הזה. ובכזה שכול של צעירים יכול להשאיר תחושה כזאת של, אז ככה, למרות שיש גם הרבה אנשים מבוגרים שנרצחו ו ככה היו בתוך החזית, אז אנחנו נמשיך לחשוב את הדברים האלה, ואני מודה לדוברות ולדוברים העיקרים שלנו על האומץ לגעת גם בייאוש וגם במה שאי אפשר לתקן מיד, וגם בחרדה מאובדן המורשת והמשמעות והביטחון, וגם באיזושהי נחישות למצוא קול ולדבר את זה, ועל המודלים ועל המיכלים למחשבה ששמים את החוסן מול עולם העוין, ומעזים לדבר על הדברים שמעוררים בושה, ותודה תודה גדולה, ונמשיך ללכת ונמשיך לדבר. תודה רבה לך שרון. תודה על הזמן הנוסף שנתת לנו. אולי בגלל שאין זמן נתת לנו זמן, אז באמת תודה רבה רבה על ההחזקה ועל הליווי ועל החוכמה. ונמשיך.
נמשיך. תודה לכולם, ותודה ניצה ושרון. כן. תודה. תודה. תודה לכל הדברים. ביי ביי, תודה רבה. תודה, נמשיך לדבר את זה. תודה.